להיות כאן בווינה, קהילת שערי עובדיה. רוצה להגיד שאני התאהבתי במקום. אני פה כמה ימים בסך הכל. אני רוצה להגיד לכם שמה שהקהילה עשתה בשבילנו זה לא יאומן כי יסופר. כל מקום שאנחנו הולכים, אנחנו נאכל ארוחת בוקר בשפע. עשיתי 50 סלפי על הבוקר. ברוך השם, סייעת לנשימה גדולה מאוד, מה שהספקנו לעשות בזמן כזה קצר. הספקנו לבוא לכאן, להתארח בשבת, למסור שיעורים בשבת, ערב שבת, 5-6 שעות עם הצעירים, חוויה בלתי נשכחת, שבת בבוקר, גם זוגות נשואים, גם חוויה. היום במהלך הסיור שעשו לי בווינה, אז כל פעם פגשנו במקום אחר זוג שהיה בשבת פה. איזה שבת, איזה כיף, איזה מדהים, איזה מרגש. ברוך השם, סייעת לנשימה, החום של הקהילה כאן הוא מדהים. אפילו כשהיינו במאה שערים והלכנו לאכול ארוחת ערב, אז כל מי שהיה שם בא אלינו, לחצו לנו ידיים, כיבדו אותנו, ממש מרגש. אני רוצה לפתוח את השיעור בבקשה שהשיעור יהיה קודם כל להצלחת כל קהילת שערי עובדיה, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם שעות דיבה מטובה ולברכה, אמן. אמן. לרפואת הרב אבו חי בן נינה, ולעילוי נשמת מיכל בת יאנה, ולהצלחת כל הקהל הקדוש שהגיע וכל הצופים שיראו את השיעור, אמן ואמן. אמן. אני אספר לכם קצת על עצמי. קודם כל, לי קוראים רביד נגר, אני... בן כמה אני? 39, מכ"ז באדר, אדר ב'. את חיי התחלתי בעיר רחובות בישראל, משפחה דתית לאומית, אבא קצין בצה"ל, אמא גננת, אח מעצבן, ככה, משפחה נורמלית. וברוך השם, ההורים שלי לא החסירו ממני דבר. אני זוכר שאבא שלי רצה לרשום אותי בחטיבה, אתם יודעים, לומדים בחטיבה, תיכון, ואז צבא, תואר ראשון. המשפחה הייתה דתילוני, קומסי קומסה, כאילו היינו דתיים, אבל לא דתיים חזקים, זאת אומרת, טלוויזיה בבית, אבא קצין, ואז אבא שלי אמר לי, אבא שלי למד בישיבת מרכז הרב, אבא שלי תלמיד חכם גדול, יודע את כל התנ"ך בעל פה, אבל הוא אדם פשוט. הוא בעל קורא אצל התימנים, אצל האשכנזים. ואז אבא שלי אמר לי, תקשיב רביד, אני רוצה שתלך ללמוד בישיבה. אמרתי, תקשיב אבא, אני מאוד אוהב אותך, אבל אני לא רוצה ללמוד בישיבה. אני אגיד לכם איך זה הלך, כיתה בבית ספר היסודי, למדתי יסודי רגיל, בנים, בנות, ואז אתה עובר לחטיבה, ובחטיבה יש בנים בנפרד, בנות בנפרד. אז אבא שלי רשם אותי לחטיבה. הוא אמר לי, תלך או לחטיבה או לישיבת הדרום. אמרתי לו, אבא, אני רוצה ללכת לחטיבה. בסוף הלכתי לישיבת הדרום. חיבדתי את אבא. בחטיבה סיימו ללמוד מאוד מוקדם, בישיבת הדרום מסיימים מאוחר. 4, 5. ואז סיימתי כיתה ז', כיתה ח', בישיבה, למדנו בישיבה. כיתה ט', כל החברים שלי עוזבים את הישיבה, לא כל הישיבה, אבל כל החברים שלי, משהו כמו 15 חברים, עוזבים את הישיבה והולכים לרשת עמית. רשת עמית אז, בתקופה שלי, זה היה בנים, בנות מעורב. ובישיבה זה רק בנים. וכל הזמן גמרא, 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 גמרא. אמרתי לאבא, אבא, תקשיב, אני רוצה ללכת לעמית. כמו כל החברים הולכים לעמית. בנים, בנות, מעורב, מעניין. אומר לי, רבידי, אתה אוהב אותי? אמרתי לו, אוקיי, תישאר בישיבה. אמרתי לו, אבא, בישיבה זה רק בנים, בנים. שם זה קצת יותר מעניין. אז אומר לי, רבידי, אתה לא צריך את השטויות האלה, אתה צריך ללמוד תורה. שמה? שטויות. ואז הוא אומר לי משפט כזה. אם תשמע למה שאני אומר, אני אתן לך מה שאתה רוצה. עכשיו, להגיד לתימני, אני אתן לך מה שאתה רוצה, זה התחלקות.
אמרתי לו, מה זה אומר מה שאני רוצה? הוא אומר, מה שאתה רוצה, פשוטו כמשמעו. אמרתי לו, אבא, אני רוצה אופנוע ויחידת דיור מחוץ לבית. אמר לי, רבי, אתה בכיתה ט'. אז תבטיח לי שברגע שיהיה לי אפשרות לקבל אופנוע, רישיון, אתה תעשה לי רישיון על אופנוע, וכשתהיה את האפשרות, תעשה לי גם יחידת דיור מחוץ לבית. אמר לי, בעזרת השם, בלי נדר. אמרתי, לא מאמין לך. למה? למה אמרת בלי נדר? אמר לי, בעזרת השם. וככה היה. בכיתה י' כבר היה לי רישיון לאופנוע, שהייתי בגיל 16 וחודשיים, כבר היה לי רישיון לאופנוע, ואבא שלי היה חכם. אמר לי, כמה כסף שאתה תשים, אני אשים. אתה תשים קצת, אני אשים קצת. ועבדתי, ושמתי קצת, והוא שם קצת, וקניתי אופנוע. רגשתי ככה. הילד הראשון בבית ספר עם אופנוע, 16 וחודשיים, זה משהו לא יאומן, כי סופר. כולם עומדים בישיבה, ואני בא עם כסדה. נכנס, עושה צלחות. ואני עם גלגלים, נכנס לישיבה עם האופנוע. ובא לכיתה עם כסדה. נכנס ככה כמו איזה גבר. עכשיו, הרב שלי, היה לו זקן ארוך. למדנו בקומה שנייה. והרב מסתכל, הוא רואה מישהו עושה רעש עם אופנוע בישיבה. נכנסתי, הוא אומר, מי זה? מה זה? מי זה? הוא מוציא את הראש מהחלון, אחרי כמה דקות יצא גם הזקן. הוא מסתכל לראות מי זה, מה זה. ואז הוא לא ראה אותי, כי אני עם כסדה, הכל מכוסה. ואז אני עולה למסדרון, אומר לו, הרב, איפה שם את הכסדה? שים את הכסדה ונשאר, חצוף! מה זה פה? הוא התעצבן שהוצאתי לו, סליחה, איפה כתוב בתורה שאסור לנסוע על אופנוע? תשב, תשב, אני אראה לך מה זה. וככה, הוא לא יודע מה להגיד לי, כי אין איסור לנסוע על אופנוע. אבל אתה יודע, זה לא רוח ההלכה, זה לא בחור עוד 16 וחצי, ישיבה על אופנוע, זה לא מתאים. אז חיפשו להעיף אותי. חיפשו לעשות הכל כדי לזרוק אותי מהישיבה. אבל הציונים שלי, 90-100. ההתנהגות שלי, בסדר, אני לא מפריע. אז הם צריכים למצוא איך לזרוק אותי מהישיבה. אז כל פעם חיפשו איזה שטות קטנה, אני זוכר שאני הייתי אוהב לשחק כדורגל. וכל פעם שהיה צלצול, כולם רצים למגרש, 10 ראשונים משחקים, כל השאר מסתכלים. עכשיו, הייתי בקומה שנייה, אז חשבתי איך אני עושה קיצור דרך. אז החלטתי, במקום לרדת במדרגות בצורה נורמלית כמו כולם, לעקוף ולטפס מעל המעקה ולרדת מהקיר. אז הגיע הרב, עכשיו זה, הקיר היה בנוי בצורה כזאת של חור, אתם מכירים את זה שיש מלבן, חור, מלבן, חור, מלבן, חוסכים בבנייה, עושים בלוק כן, בלוק לא. אז ירדתי ככה, אני יורד, עולה מעל המעקב, אני יורד ככה, מטפס כמו איזה ספיידרמן. פתאום הרב מסתכל עליי ככה, הוא כתב לי ניסיון התאבדות. אתה לא נורמלי? אתה יודע מה אתה עושה? קומה שנייה, תביא לפה את אבא שלך. עכשיו נזרוק אותו מפה. הביא את אבא שלי, אבא שלי דיבר איתו 5 דקות, ושניהם יוצאים החוץ המחויכים, והכל בסדר. וכל פעם שהייתה בעיה, מביאים את אבא שלי נכנס 10 דקות, יוצא החוצה, כולם מחייכים, הכל בסדר. אמרתי, אבא, מה אתה עושה בחדר? איך ככה, הכל בסדר, כל שנייה. לא מעיפים אותי מהישיבה. אני זוכר שחיפשו פעם, חשבו שהעתקתי במבחן. שאני, ברוך השם, לא העתקתי. לא הרבה. בקיצור, אני יושב בכיתה, היה לנו מבחן, משנה ברורה. עכשיו, אני עניתי כל המבחן, קיבלתי 100. זה שלידי גם עושה מבחן. אז הרב קורא לי, אומר לי, רבי? אמרתי, מה? בוא אליי, בבקשה. באתי אליו. אומר לי, איזה מהמבחנים האלה שלך? אומר לי, שני מבחנים, על שניהם רשום רבי נגע. אמרתי, זה? אמר לי, אז מה זה? אמרתי לו, חבר שלי, העתיק גם את השם. חבר שישב לידי, העתיק גם את השם שלי. ועוד פעם לא הצליחו. עד שפעם אחת אמרתי, אני חייב לעשות קונדס. היינו בבית מדרש, בבית מדרש אסור לדבר. אוי ואבוי גוואלד, מי שידבר בתפילה. וכולם בתפילה, דום שתיקה, אף אחד לא מדבר. זה בית השם. והרב היה לו פתק ביד, ומי שהיה מדבר, הוא היה רץ אליו ושולף את הפתק. מה היה כתוב בפתק? בצד אחד היה כתוב, דיברת? אז אתה אומר, כן.
ואז הרב היה הופך את הפתק והיה כתוב גש אליי אחרי התפילה. הוא לא היה מדבר, הוא היה מדבר עם מתכתב, עם פתקים. אז כל פעם מישהו היה מדבר, הוא היה רץ אליו, דיברת? כן, גש אליי אחרי התפילה, וואו, כולם מפחדים. אמרתי, יום אחד אני חייב לעשות קונדס. אני עושה כאילו אני מדבר, אני לא באמת מדבר, כאילו אני מדבר. הסתובבתי אחורה ועשיתי ככה. הוא חיכה לי, כמה הוא חיכה לתפוס אותי, והוא רץ אליי, רץ אליי, רץ אליי, והוא מוציא לי פתק, צ'ה, דיברת? הוצאתי לו פתק, לא! הוא לא ידע מה לעשות, אף אחד לא מחזיר לו פתקים. אם היה לו פתק, הוא אמר לי, תשתוק! אבל לא היה לו פתק. בקיצור, הזמינו את אבא שלי, הילד שלך מבזה תלמיד חכם, אוי ואבוי מה עושה. עד שאמרתי לאבא שלי, אבא, נמאס לי מהיחס הזה, מה, אני ילד בגן? ככה הוא מדבר אליי. וככה צחוקים, צחוקים, צחוקים. אני עובר קצת קדימה. בסופו של דבר, נשארתי בישיבה. נשארתי ללמוד בישיבה, ובמהלך השירות שלי בישיבה, כל החברים שלי עברו לבית ספר עמית, ותראו מה זה לחץ חברתי. כל הזמן החברים מתקשרים, וואו, אתה לא מאמין, אנחנו יוצאים, אתה רוצה לבוא. עכשיו, מה אני יכול להגיד להם? אני כל הזמן בבית מדרש, יש לנו סדר ערב, אתה נשאר עד שעה 7-8 בערב, רחמנא ליצלן. זה היה קשה לי. וכל הזמן הגמרא, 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 סדר בקיאות, סדר עיון, סדר בקיאות, סדר עיון, סדר בקיאות, סדר עיון. לא, עוד מסכת, עוד מסכת, עוד מסכת. והחברים שלי יוצאים, מבלים, מטיילים, נהנים, פאבים, הולכים לכל מיני מקומות. וכל אחד מתקשר לשגע אותי. אומר, רבי, תקשיב, אתה לא מאמין, לי יוסי יש חברה, לגילי יש חברה, לחיים יש חברה. עכשיו, מה אני אגיד? אני כל הישיבה רק בנים. מה אני אגיד? יש לי חבר? מה אני אגיד? אני לא יודע מה לעשות. עכשיו, זה לחץ חברתי שאתה יודע, עוד קצת ועוד קצת, ומשגעים אותי, אתה כבר לא יכול. עד שנכנעתי, אמרתי, אני בשקט, אברח, אני אצא לבלות איתם בערב, בלי שאף אחד ידע. אני לומד גמרא, 4, 5, 6, 7 שעות. מגיע לי קצת ליהנות, מה אני עושה? קצת רוקד, מה יש? וככה הייתי עושה. בערב הייתי יוצא מבלה עם החברים שלי. יוצא, נהנה, רוקד, ואף אחד לא יודע. וככה בגיל 17, 18 כבר. בהתחלה אסור היה להיכנס לתוך מסיבה, כי זה גיל 18 פלוס. אז הם הולכים עושים ערב כיתה כזה, אתה יודע, בתוך איזה מקום, מזכירים מקום, מוקדים, אחד מביא פליקר, אחד מביא אורות, אחד מביא זה, משהו פעם. ואז קהל קדוש, אני מתחיל להסתבך. יש מקום אחד ברחובות, קוראים לו השיבר. לא כל כך מקום נעים לרקוד בו, אבל זה השם שלו, השיבר. וכל החבר'ה נכנסים לשם ורוקדים. עכשיו, אני כבר עם הזמן למדתי לרקוד בצורה מקצועית סלסה. שם יסלח לי את חטאי, אני מזכיר היום. הלכתי ללמוד סלסה כשלמדתי לתואר ראשון, אז היה לי חבר, וברחנו מהמכללה. זה היה לפני הצבא. כשאתה עושה שנה, ואז צבא, ואז עוד שנתיים, ואתה מקבל תואר ראשון, גם צבא, גם ישיבה, תענו. נקרא הסדר, ישיבת הסדר. טוב? אז אני בשנה א', יצאתי עם החבר, והלכתי ללמוד לרקוד. היה מקום אחד שנקרא קרמה, מקום ארוך כזה. נכנסנו לשם, אני דשתי, אני בחור ישיבה, ואני רוצה לרקוד, אז הלכתי עם כובע, והוא בא עם כובע. עכשיו, כל גבר צריך שתהיה לו בת זוג. אני אומר לו, יוני, מה נעשה? בוא נגיד בת זוג שלך. טוב, אז ככה אני שומע נגיע. הגענו לשם וכל אחד עם הבת זוג שלו ואני עם יוני. עכשיו בהתחלה כל הזמן שזה היה ריקודים של רק זה שורות, כולם עושים אותו דבר, כולם הולכים אותו צעד, מרימים את הידיים, מורידים את הידיים, כולם אותו דבר עושים, בסדר? ואז התחיל זוגות. מה אני ארקוד עם יוני? אז עצרתי פה. ואז יום אחד הגיע בחור כזה גדול, והוא ראה שאני רוקד שם, ואין לי בת זוג. אז הוא עושה לי ככה. מבט כזה בדלת, גדול כזה, כמו מקרר של המקור. הוא עושה לי ככה. אני? תראה מה? אומר לי, למה אין לך בת זוג? אז
סליחה, מה אתה מתערב? הוא אומר, אני רואה שאין לך בת זוג. מה אני אגיד לו, יש לי את יוני? אמרתי לו, למה אתה שואל? הוא אמר לי, בשביל שאני רוצה שאתה תהיה בן הזוג של חברה שלי. למה שלא אתה תהיה בן הזוג של חברה שלך? חברה שלך? אני לא יודע לרקוד. אוקיי. אני צריך לראות איך נראית. כדי להסכים. מה זה פה? בליינד דייט. אז הוא אומר לה, טליה, בואי. מגיעה בחורה, באמת, בחורה חמודה, אם הוא מקרר של המקור, אז היא מעברר. אמרתי לו, אני מסכים. ישר אמרתי, אני מסכים. זה היה אהבה מבט ראשון. אמרתי לו, אני מסכים. הוא אומר לי, בסדר. תיקח, תרקוד איתה, היא תהיה בת זוג. אני פה מסתכל. הקדוש ברוך הוא דאג שיהיה שומר ראש, שאני לא אעשה טעויות. אז ככה הייתי לומד לרקוד, והייתי רוקד איתה, וכל הזמן מגיעים למצב שאנחנו רוקדים, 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 ואז מגיע לקטע שאתה כבר מפיל אותה כזה לרצפה. ואז אתה מתרגש, אתה יודע, מבטים. אז אני מסובב, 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 ואז אני מפיל אותה, מסתכל עליו, ואז אני מסתכל על המקרר של המקור. הייתה עליי השגחה פרטית, שמרו עליי שאתה לא תעשה טעויות, שמו לך שומר ראש. משגיח, כשרות. אז ככה אני לומד לרקוד, ואיך אומרים? עם שבירה צמודה. 4 שנים למדתי לרקוד סלסה. הייתי רקדן, משהו משהו. הייתי יודע להזיז כל הגוף, כל פעם. אפילו את הראש הייתי יכול לשבור אותו ולהזיז את העולם שאני רוצה. בקיצור, אני רוקד, נהנה, הכל טוב ויפה. עכשיו תשמעו מה קרה. בשלב מסוים שאני רוקד בתוך המקום שנקרא השיבר, היינו קבוצה של חברים. אני לא רוצה להגיד שמות. תמיר כהן, בני נקש, תמר, הילד, דינה, היינו קבוצה, ואני. עכשיו אני הייתי עם כיפה סרוגה קטנה, וכל הזמן היינו רוקדים ביחד. רציתי, חשבתי לפחות ככה, שאני מראה לכולם שדתיים זה אם. אתה יכול גם להיות דתי, לשמור שבת, להתפלל ולרקוד. מה? לא ידעתי שאני עושה חילול השם, לא ידעתי. כי לא הייתה בדעת, הייתי בגלות הדעת. אז אני רוקד, נהנה, מבלה, הכל טוב ויפה. אז יום אחד נכנסת לתוך המועדון בחורה צעירה. או, איזה חום, אתה יכול לפתוח תקיר? יום אחד נכנסת בחורה צעירה. כן, אם אפשר לפתוח קצת, ש... אני התרגלתי מאוד מהר לקור של וינה. יום אחד נכנסת בחורה צעירה עם חצאית ארוכה, שרוולים ארוכים, 100 שערים, כמו המסעדה שלכם פה. ואז אני מסתכל עליה, ואני אומר, משתבח שם עולם. אני בחור ישיבה, היא 100 שערים, זיווג משמיים. איך הקדוש ברוך הוא דאג לתת לי אותה? תבין, אני בכלל לא מכיר אותה, אני כבר יודע שהיא אשתי. כי אם איזה שאתה רואה אחרי יפה, אתה אומר, הנה אשתי, איך אני מכירה אותך? זה כזה מחשבות שאנחנו רגילים לייחס לעצמנו. חבר שלי בא, ישר הוא ראה שאני כנראה בהיתי בה, אז הוא עושה לי ככה עם היד. מכירים את זה שאתה קצת... בסדר, הלו, הלו. אז עושה לי ככה, רבי, רבי, אתה מסתכל על בנות? אתה מבין, אני הייתי הצדיק של החבר'ה. אני בא נטו בשביל לרקוד הולך הביתה, לא מחפש שטויות. אז חבר שלי קוראים לו בני, יש לו שיער ארוך כזה, תותו קרה לי בירה. אז הוא אומר לי, אתה מסתכל על בנות? אני הסתכלתי. אומר לי, רבי, אתה בוהה בה. אז למה אתה לא אומר לי, הפתחן? אמר, לא, זה טוב, זה ברוך השם, זה בריא, זה נורמלי. אמרתי לו, לא, אבל זה לא נעים. זה בסדר, זה נורמלי שאתה תסתכל על אישה, רוצה שאני אכיר לך אותה? אמרתי לו, מה פתאום, גוואלד, מה פתאום? עכשיו אני בלב, אני אומר, כן! אבל אסור, אסור, זה לא צניעות? לא, מה פתאום? אמרתי לו, אם אתה לא רוצה, אני אכיר אותה למישהו אחר? אמרתי לו, בבקשה. הוא הולך להכיר אותה למישהו אחר, ואני בדמיון הורג אותו. היא שלי, אני ראיתי אותה ראשון. בקיצור, מפה לשם, הוא הולך להכיר אותה למישהו אחר, ברוך השם, היא לא רצתה אותו.
היא לא רצתה אותו, אני אמרתי שיר למעלות, עשיין היה להכין כמה פרחי תהילים, והיא לא רצתה. ואז הגיע חבר שלי אחר, קצת שתה בירה, קצת היה ככה זיגזג, פורים כזה, הוא מתקרב אליה, הוא מתחיל לרקוד לידה, הוא אומר לה, מה נשמע? מסתכלת עליו ראש שלא מאוזן, אומרת לו, בסדר, עדינה ככה ענוותנית, תקשיבי, יש לי מישהו בשבילך בול. לא, לא, זה בסדר, אני לא, זה בסדר, אני לא, אני לא רוצה, בסדר, לא. תגידי מה, את עושה לי טובות, אני באתי משם. עכשיו, הקיר שם, כאילו. הוא היה שיקור, זה נראה לו רחוק. אני באתי משם עד לפה. תגידי, את נורמלי? לא יודע, הצחיק אותה, אמרה לה משהו מצחיק, הסכימה. הלכה לבר, כתבה את הטלפון שלה על נייר מבית. יש נייר פה, אגב? תודה. כתבה את הטלפון שלה על נייר, לא רוצה להדגים, פשוט רוצה להדגים את החום. וכתבה את הטלפון על נייר, והביאה לו, עכשיו אני מסתכל, היא שלי, אני ראיתי אותה ראשון, אני מסתכל ומתעסק, מי מתקרב. היא מביאה לו את המספר טלפון. עכשיו אני אומר, לא! פתאום, עכשיו הוא קצת קרה, קצת מסתול, לוקח את המפית, מסתובב אליי, וצועק לפני כולם! רביד! השגתי לך מספר טלפון! לך, יפתך, לך, לך! לך, יפתך, אני לא חבר שלך, לא מכיר אותך. ואז אחר כך ראיתי שהיא יצאה החוצה. איך שהיא יצאה החוצה, לקחתי את הפתק, את המפית. אני מסתכל, אני אומר, תגיד, אתה נורמלי? לא כתוב שם. הוא התחיל לשרוק לה. לא כתב שם, מה אתה צועק? עשה לי פדיחות, חבל על הזמן. ברוך תהיה. בקיצור, צחקתי, לקחתי את המספר טלפון, הלכתי הביתה, ואני יושב, מתרגש, איך אני יוצר את הקשר. אז לא היה כמו היום, פייסבוק, סנאפצ'אט, אינסטגרם. היום גבר רוצה להתחיל עם בחורה, מניש, שתי מילים, אנטר. ברוך תהיה, תהיה. אמרתי, טוב, איך אני אעשה? אני מתחיל להתאמן, הכנתי ככה איזה טון גברי, לקחתי את הטלפון, ואני מתחיל להתאמן. לא. לא, זה מפחיד. תעשה משהו יותר עדין. לא? לא, מה אתה? סיסי. עשה, תהיה גבר. לא. מצאתי ככה איזה קול טוב, ואמרתי, אני מתקשר. יואו, זה פעם. תרגיש. דוד, יאללה, תעני כבר. עכשיו, אני מוכן עם הכל, אבל לא יודע, מה? פתאום יונה. דוד, אלאו? לא הייתי מוכן עם הכל הזה. התרגשתי, יצא לי קול של תינוק שנתנו לו בעיטה בראש. אלאו? אמרתי, כן? מה הייתה? שם בדוד. אמרת לי, כן, מי זה? איזה ישירות, מה? רביד, מה רצית? יואו, חוני, מה נגיד לה אותך? מה נגיד לה אותך? איך אני עונה על זה? אמרת לי, מה רצית? כלום, טעות, בום. הלחץ, דקתי. לא רגיל להתחיל עם בת ככה. ניתקתי את הטלפון, עכשיו היא מתקשרת אליי, עושה חיוג חוזר. עכשיו קיבלתי ביטחון, כי קיבלתי טלפון, לא, אני הייתי רגיל. הלו? ראיתי כן, מי זאת? מיטל, מה רצית? עכשיו אני שובר בקו. היא אומרת לי, אתה התקשרת אליי. לא, סליחה, אני התקשרת אליי. ואת לא, אבל אתה עכשיו... לא, כיסור, צחקנו על זה וקבענו להיפגש. עכשיו, אני בזמנו מאוד אהבתי את האותיות, מזלות, אז תמיד למדתי מה אומרת כל אות, האות א', מנהיגות, האות ב', זה ברכה, האות ג', גמילות חסדים, ד', תקשורת עם אנשים כמו דלת, היי, שפע, שרי, לא יקרא שמה שרי, כי אם שרה, שרי לא מולידה, שרה מולידה, למדתי את כל האותיות, וגם חוכמת הפרצוף, מה זה אומר, אוזניים גדולות, אף גדול, שפתיים גדולות, גבות מחוברות, אחת גדיה, אחת גבה, הכל. ידעתי מה זה אומר.
אצבעות ארוכות, זה חוכמה, ציפורניים ארוכות, הכל, הכל, יד ארוכה, מלבנית, מרובעת, למדתי, חרשתי, קראתי 5 ספרים, הייתי רואה את הבדם, הייתי אומר, הייתי יודע עליו הכל. יש לך קרחת מפה, יש לך קרחת מפה, יש לך פדחת, יש לך, הכל אני יודע, פרצוף ארוך, פרצוף אריה, הכל אני יודע. לא מפחד, אני לא אגיד לכם כלום על עצמכם. אז הגעתי לפגישה, להרשים אותה, התחלתי להגיד למה השם שלה אומר. נגיד שקראו לה מיטל, זה לא השם שלה, זה השם של אשתי, אז אני אומר את השם של אשתי, תמיד לחשוב רק על אשתי. נגיד שקראו לה מיטל. מם, מם זה חף ובב צמודה. חף ובב זה 26, גימטריה י' כ' ו' כ'. זה אלוהות. מם זה פרפקציוניזם. מם זה 40 מספר טרמינולוגי. 40 שנה בני ישראל במדבר, 40 שנה עקות בדור, ואומר עם תועה לבם. 40 שעה מקווה, 40 יום משה רבנו עולה להר סיני. אמא נקראת אם, אם זה 41, כי רק אחרי 40 יום שערו בה בבטן הוא מקבל צורה. בקיצור, כל עוד חפירה. עכשיו אני מסתכל את יוזם, מה זה נכון? וככה אני מקסים אותה. אחר כך האות השנייה, יוד, יוד. אומר ספר היצירה, נקודה, היא, היא, יוד. שרוצים לבטא רוחניות, משתמשים בכמה שפחות גשמיות, ולכן יוד זה נקודה. זה המון רוח, מעט חומר. את רוחנית, זה מה זה אני? בול, בטח, תגיד לה דברים טובים. ברגע שתתחיל להגיד לה יוד, זה ביקורתיות. את יורדת לפרטים הקטנים, את ביקורתית. לא, לא, זה לא אני, זה לא אני. קיצור, צריך להגיד רק דברים טובים. ככה אמרתי לה את כל השם שלה, ואז עברנו למזלות. מה המזל שלך? אומרת לי, סרטן, מצוין, אני דגים. יואו, אתה דגים ואני סרטן, שנינו מזלות המים, יואו, בוא נסחה. בקיצור, הכל הסתדר פרפק, כמו כפפה. אז בואו שפגישה ראשונה היא לקחה אותי לבית קברות. לפני שנפגשנו, אז לא ידעתי שזה לא צניעות שגבר ואישה, הפגישה הראשונה יהיו בתוך רכב. הייתי דתי לא ניקום, סי קומסה כזה, חצי חצי. אז באתי עם הרכב, היא נכנסה לרכב, ואנחנו נוסעים, היא אומרת, אכפת לך? קח ימינה, שמאלה, אכפת לכם לפני הפגישה, נלך לאיזשהו מקום? עכשיו אני משחק אותה תימני לארג' אנחנו נוסעים, היא אומרת לי, ימינה, שמאלה, עצור. בית קברות. אמרתי, כן, אח שלי נפטר. אכפת לך אם להתייחד איתו כמה דקות? לא, בוא נתייחד, בוא. חושך מצרים, אפילו תאורת רחוב לא עמדה. אני ברכב, הרכבים הישנים, בואו איתכם הרבה שנים אחורה, יש כזה, כמו קליפס כזה שאתה לוחץ, מרים, ואז אתה יכול לפתוח את הדלת. אני יושב ברכב, חושך מצרים, והיא יוצאת את עיניים ועושה ככה. כאילו מתייחדת עם אח שלו, קורא תהילים, למה עצמא באמצע הלילה? פתאום היא לחצה כנראה על הכפתור שנועל את הרכב. ואם לוחצים על כפתור, אז כל הרכב נעלה, קלק, קלק, עכשיו זה חושך, לילה. ואני ככה מסתכל על החושך בנו, קלק, אמרתי, בוא נתייחד איתו בדרך. יצאתי החוצה, זה היה חוויה מרגשת מאוד, והלכו למסעדה. יושבים במסעדה, באמת הרשמתי אותה, הכל טוב ויפה, ואז בסוף הפגישה, סוף הפגישה, יש לכם מנדלטור פה? סוף הפגישה, אני, אולי אני אוריד את הג'קט. לא חשבתי על זה. ואז בסוף הפגישה, קהל קדוש, אני בא ללחוץ יד. עכשיו, אני אמנם דתי, אבל לא חזק. כאילו, מה הבעיה ללחוץ יד? כאילו, שלום, שלום. תבין, אני יוצא לבלות בכל מיני מקומות. אז מה הבעיה ללחוץ יד? גם היא הייתה בתוך מועדון. אני בא ללחוץ ליד, מסתכלת עליי, מסתכלת על היד, מסתכלת עליי. אז, תשו, אני מה זה מצטערת? אני שמלת נגיעה. איזה גיבוש. וואי. עכשיו, כל המסעדה מלאה אנשים מכירים אותי. עכשיו, אני ככה תקוע עם היד, אני אומר לה, אה, בקטנה. איזה ייבוש. אני מסתכל לראות מי קלט הפדיחה. אה, לא סיפרתי לכם משהו חשוב. שכחתי, העלמתי איזה פרט חשוב.
בגיל 18, זה לצילום אישי או לאינטרנט? לא אישית. אישית. לא אינטרנט. כי זה, את הסיפור הזה אין באינטרנט, אני מדבר איתכם פתוח, בשביל שאתם פה, שתתחזקו את חטאי, אני מזכיר היום, אין את זה באינטרנט. יש קטעים, אבל לא את כל הסיפור, כי אני מדבר איתכם פתוח. בגיל 18, אני זוכר, זוכרים שהאבא שלי הבטיח לי אופנוע ויחידת דיור מחוץ לבית? זוכרים את זה? הוא קיע. אופנוע היה לי. אבל אמרתי לאבא, אבא, הגעתי כבר לגיל, מה עם יחידת דיור שהבטחת? הוא שיפץ את המחסן שהיה לנו בחוץ, המחסן, שיפץ אותו, ריצף אותו, שבר שני חורים, הביא לי מפתח אפס כמו של שירותים, אמר לי, מזל טוב. למה זה המחסן? אני אמרתי, איזה יחידת דיור? נתן לי לגור במחסן. אבל זה היה מחסן גדול והוצאנו את כל הדברים, ועשיתי ככה. מיטה וטלוויזיה וקיצור, זה היה ביחס לבחור צעיר מאוד מפנק. העיקר שיש לי מפתח מחוץ לבית, אז כל החבר'ה היו באים אליי. והנה קהל קדוש, היינו עם כל החברים והכל. יום אחד אחרי שחזרתי מאיזה מסיבה, עייף גמור על המיטה, מגיע חבר שלי גבוה מאוד ודופק לי בחלון שאבא פתח, כן? דופק לי שם בחלון. עכשיו שלוש לפנות בוקר, אני עייף. יצאת אני מתעורר, אני הולך עם העיקר, הלכתי עם השמיכה, אני פותח את החלון, אני רואה את חבר שלי ככה. סגרתי, הלכתי לישון. עוד פעם, הוא דופק בדלת. לך! די! לך! מה? פתח את החלון. עכשיו הוא לא רק קופץ, הוא גם מוחא כפיים. אח שלי, מה אתה רוצה? הוא אומר לי, רביד, אני ואתה הולכים להיות מיליונרים. סגרתי את החלון, הלכתי לשם. לך! אני אומר לך, אם אני בא, זה לא יהיה טוב. עכשיו תבין, אני כאילו סתם מהם עליו, אני מגיע לו לפה. מה? פתח לי את החלון, מה אתה רוצה אח שלי? הוא אומר לי, בא לך להרוויח 50,000 שקל בערב? כנס, רוצה קפה? הוא נכנס אליי, אמרתי לו, איך הגעת ל50,000 שקל בערב? אמר לי, אני ואתה הולכים לפתוח מועדון ריקודים. מה? שתבין, אני בחור ישיבה. אני ואתה הולכים לפתוח מועדון ריקודים. דנס קלאב. אמרתי לו, נשמה טובה, אבא שלי הולך לפתוח לך את הראש. איזה מועדון אתה מדבר? לא ראית את אבא שלי, רב? לא ראית את אמא שלי, רב? על מה אתה מדבר? אומר לי, אבא שלך ואימא שלך לא צריכים לדעת. אומר, תגיד, אתה נורמלי? אתה חושב שאבא שלי ואימא שלי מביאים ילד לעולם ולא אכפת להם מה קורה איתו? זה לא כמו אבא שלך, רואה חשבון, אימא שלך, אני לא יודע מה היא רואה. אבא שלי בודק אותי, הוא בדק לי מחברות בכיתה ג' הוא מגיע הביתה מהצבא, נכנס הביתה, אבי? כן, אבא, הייתי כזה חילון כזה, כן, אבא. תפתח, תשב פה עם הילקוט. אייל, אח שלי, שב פה, תוציאו בבקשה מחברת מתמטיקה. עכשיו הייתי מסודר, הוציא מחברת, היה לי עמוד שער, טוש זוהר, מתמטיקה, מושקע. והייתי מוציא לו את המחברת, הכל, כל שורה, כמו שצריך, כתב יפה. ואח שלי היה מוציא מחברת, גם. אחר כך אבא שלי היה אומר, טוב, תוציאו אנגלית. אני גם מוציא מחברת אנגלית, צבע אחר, שורה, דף שער, אנגליש. ואח שלי לוקח את אותו מחברת, מכניס את התיק, מוציא את אותו מחברת, פותח בעמוד אחר. אז אבא שלי אומר לאח שלי, מה זה? אמרו לו, אבא, זה מחברת כללית. כל דף, מקצוע אחר. אמרתי לי, יוני, יוני, תקשיב. אבא שלי בודק אותי בכיתה ג' נראה לך שהוא לא ידע מה אני עושה. אז מה אומר לי, תגיד לו שאתה פותח עסק. איזה עסק אני פותח? תגיד לו, אתה יודע? הוא מסעדה. טוב, כמה זה עולה?
אומר לי, הצלחתי להשיג מחיר פגז. כמה? 18,000 שקל בחודש. תגיד לי, מה, אני נראה לך רוטשילד? מאיפה אני אראה לך 18,000 שקל? אומר לי, רבי, אבא שלך קבלן, אל תהיה קמצן. הוא חצי, אתה חצי, הוא 9,000, אתה 9,000. מאיפה אני אראה לך 9,000? אומר לי, רבי, אתה מלצר, אתה עובד במלצרות, מה יש? טוב, נו. איך אני הולך לאבא שלי? איך אני אומר את זה לאבא שלי עכשיו? אני הולך לאבא שלי, אני אומר לו, אבא? אומר לי, מה? אני צריך, אני צריך הלוואה, הלוואה קטנה. כמה? עכשיו זה היה יוני 9, ואני ואבא שלי 9. כי זה עלה 18. אז הוא חצי, אני חצי, אבא שלי 4,500, אני 4,500, אפשר לעמוד בזה. אומר לי, כמה אתה צריך? 4,500. אומר לי, למה? אני פותח גמר. מה אתה פותח? אתה יודע כזה להאכיל אנשים שהם זקוקים... עושים כזה עסק כזה של חסד. טוב, מביא לי 4,500. אמרתי, אבא, השם מברך אותך, ייתן לך ברכה והצלחה. לקחתי את הכסף, הוספתי כסף, הבאתי ליוני, יוני מוסיף את שלו, פתחנו מועדון ריקודים. מסיבה ראשונה, אמר לנו הבעל הבית שהזכיר לנו את המקום, אתם לא מכניסים אנשים עד 11:30 בלילה. למה? שכולם יתאספו בכניסה שיראה שיש הרבה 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 הרבה, וכל מי שיעבור יראה הרבה אנשים, ואז כולם ירצו לראות מה יש פה. טוב. מסיבה ראשונה, 500 אנשים מתאספים בחוץ. אתם יודעים מה זה אומר 500 איש? טירוף הדעת. ואני מבסוט, תחשבו, הייתי ילד צעיר, כל אחד משלם 50 שקל כניסה, תעשו את החשבון. 500 איש, 50 שקל כניסה, אלפי שקלים בערב, פשוט, הבח שלי מחלמד. אבא שלי קבלן, אמרתי, אני יכול לעזור לו. כל ערב ככה, למה לא? אז היה לנו יום שלישי מסיבת תיכוניסטים, יום חמישי 18 פלוס, מוצא שבת בר פתוח. עכשיו אני נהנה, נכנס הרבה כסף, היה לנו ברמן, ברמנית, ברמנן, כל הקליפות. אני יושב ככה מבסוט בכניסה, אני הייתי התימני היחיד בחבר'ה, אז אני הייתי בכניסה, ואני לוקח את הכסף, שאף אחד לא יעבוד עליי. אז כל מי שהבא, הוא משלם לי 50 שקל. ואני נהנה ואני רוקד, וכולם מכירים אותי, זה בעל הבית, זה בעל הבית, שאיזה כבוד עשו לי. הרגשתי בטופ של הטופ של העולם. כסף זורם כמו חול. עכשיו תראו מה קרה. יום אחד מגיע בן אדם גדול, גדול, גדול. כמו, אתם יודעים מה זה פרוטקשן? הוא לוקח חסות. אם אתה לא משלם לו כסף, המקום נשרף. מגיע בן אדם גדול. עכשיו אני בחור ישיבה. ילד טוב. מגיע בן אדם גדול, רכב שחור, חלונות קהים, הוא חונה בצד. והוא יוצא. עכשיו אני, חילה מכבודכם, הייתי מעשן סיגריות. השלמתי סיגריה, ראיתי אותו מהלחץ, חיביתי את הסיגריה, נכנסתי למועדון. למה הוא היה גדול? תבינו במה מדובר, זה היה בן אדם ענק. הוא לא יכל לשבת בכיסא הראשי, הוא היה צריך לשבת עם הכיסא האחורי, לנהוג מהכיסא האחורי. ענק! כשהדלת הייתה, דלת נפתחה, רגל יוצאת, דינוזאור. אני רק ראיתי את הרגל, אני חיביתי את הסיגריה רק מהרגל. אל תבואי לי רגל גאווה. הוא יצא החוצה, ראיתי את כל ענק וגנו. הוא מתקרב אליי, שאמרתי, וואו, אם הוא מגיע אליי, אני מגיע לו לטבור. מהלחץ, רציתי לברוח. אמרתי, לא, אני לא אברח, אני אשאר פה. הוא מתקרב, מתקרב, היה לו קול כזה גברי. אמר לי, שלום. שלום וברכה. אומר לי, תגיד לי בבקשה, מי שומר לכם פה על המקום? שאני בחור דתי, כיפה סרוגה, חמוד. אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אני לא ידעתי שהקדוש ברוך הוא באותו רגע לא רצה שום קשר אליי, כאילו אני... זה לא היה הקדוש ברוך הוא, זה היה יותר סמי. היה בקשר איתנו. אז אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא, אז הוא עשה כזה חצי חיוך. מעכשיו זה הקדוש ברוך הוא ואני. בסדר? אתה רוצה לשמוע את מו?
הוא אומר לי, תקרא בבקשה לבעל הבית. עכשיו, מה אני אגיד לו, אני בעל הבית? למה? תגיד לו שכדאי שיצא החוצה. אוקיי. נכנסתי פנימה. יוני, תקשיב, יש לנו איזה טרול. תעשה לי טובה. תצא לדבר איתו. תקשיב, אני לא יכול, אני עסוק פה, אני צריך לשלם ליחצנים, אני עסוק פה עם הברמן, צריך להביא ציוד, נגמר הפפסי, נגמר הזה. יוני, תקשיב, כדאי לך לצאת החוצה. אני לא מבין, אתה לא יכול להתמודד לבד? צא לדבר איתו. יוני, אני מגיע לו לטבור. אמר לי, מי זה? אמרתי לו, לך, דבר איתו. אני אומר לך, לא יכול לדבר איתו. הוא יצר עצבני, היה גפו. רזה, אתה עושה פור, רף. הוא פתח את הדלת. היה לנו שתי דלתות כאלה, עם עיגולים, כמו של מסעדה. אתה פותח ככה כזה. הוא יצר עצבני, פתח, ראה אותו, חזר. אני עוד תקשבתי לו עם הבטן. אמר לי, מי זה? אמרתי לו, לא יודע. למה חזרת? למה נשארת אותי לבד? מה זה הדבר הזה? אמרתי לו, לא יודע, מה עושים? יצאתי לחוץ, אמרתי לו, תשמע, בעל הבית עסוק. אמרתי לו, תגיד לו שהכין מעטפה עם 6,000 שקל, אני מחכה לו בחוץ. יש לכם 5 דקות. 5 דקות? למה 6, כשאני אומר בראש, למה 6,000 שקל? אני לא ידעתי מה זה פרוטקשן, הייתי בן אדם טוב. למדתי בישיבה. למה שניתן לך 6,000 שקל שלא עבדת? כתוב, יגעת או מצאת. תאמין, לא, יגעת ולא מצאת, אל תאמין. אמרתי לי, יוני, הוא רוצה 6,000 שקל. מי ייתן לו 6,000 שקל? ואז הוא יצא, ראה אותו ונכנס. הוא אומר, תקשר מהר לשאולי. שאולי זה היה בעל הבית הקודם. תקשר מהר לשאולי. אמרתי, למה אני? תתקשר אתה. הוא מתקשר לשאולי. שאולי, מה עושים? מה קרה? יש בחוץ רב קומות. יש טרול בחוץ, מה עושים? הוא אומר, אוי ואבוי. עכשיו, איך שהוא אומר, אוי ואבוי, אנחנו נלחצים. כי אם בעל המועדון אומר, אוי ואבוי, אם הוא מפחד, מה אני אגיד? הוא אומר לי, אוי ואבוי, שכחתי לסגור לכם את הפינה של הפרוטקשן. מה זה אומר? תיתן לו 6,000 שקל, ואני כבר אסגור לכם את זה פעם אחרת. מה זה תיתן לו 6,000 שקל? ככה, ככה, תיתן לו 6,000 שקל, שלא עבד בשבילם, ככה. לא הייתי פרייר. אמרתי, על גופתי המתה, אני לא אתן לו. לא ידעתי שזה באמת עוד מעט על גופתי. יצאתי החוצה, אני מגיע לשם, אני אומר לו, תשמע, נשמה, מקום בהרצה, אנחנו צריכים לחכות לספור את הכסף, לחלק ליחצנים, להביא לברמן, לברמנית, לברמנן, שכולם יקבלו, ואז הם יישאר. הוא אומר לי, נשאר לך עוד דקה. אמרתי לו, תשמע, אין לי אפשרות להביא לך עכשיו את הכסף. הוא אומר, תקשיב טוב, עבר הזמן. אמרתי, או-או, מה עושים עכשיו? הוא אומר, תקשיב טוב, אני עכשיו הולך. אני חוזר לכאן שבוע הבא. אם אתה לא מארגן לי 12,000 שקל, המקום שלך נשרף עד היסוד. תודה רבה שאתה מתחשב, שאני מברך אותך בכל הברכות ויקח אותך. הוא הלך, עשה ככה עם עוד, הלך. אמרתי לי, יוני, יוני, תקשיב טוב, אני לא רוצה עסק עם מועדונים, אני בן אדם טוב, מבית טוב, לא רוצה את השטויות האלה, תעזור אותי בשקט, תמשיך אתה, אני הולך, אני פורש. הוא אומר לי, החתיכת פחדן, ממה אתה מפחד? אמרתי, מה זה, מה אני מפחד? שתי קומות. אני יש לי חיים, יש לי משפחה, אני צריך שישרוף לי את הבית? אמר לי, אתה מפחד, אני אביא מישהו, התקשרנו לשאולי בעל הבית. עכשיו, שאולי אמר, אל תדאגו, אני אביא לכם מישהו מג'ווריש. שמעתם את המילה ג'ווריש? ג'ווריש זה רמלה. שם כל המשוגעים, לא כולם. יש אזור של משוגעים. אני אביא לכם מישהו שם מג'ווריש, אף אחד לא יתעסק איתכם, הוא ראש משפחת פשע. הוא ישמור לכם על המקום. יו, איך הסתבכתי ככה, אני בחור צעיר. ראש משפחת פשע, עבריינים. יו, מה נגיד לאבא שלי? אני בחור טוב. טוב, יוני אמר לי, אל תפחד. סגרתי את הפינה. נשארתי לעבוד שם, יום אחד מגיע, אני יוצא החוץ, אני מעשן בחוץ, יש ספה, אני לוקח כסף. אני מעשן בחוץ, יושב על הספה. פתאום מגיע בן אדם עם רגל מעץ. הולך כזה כך, מסכן. אמרתי, מסכן בטח, אדם מבוגר, בן 75 ככה. בטח להתבלבל בדרך, הומלס, מסכן. מגיע אלינו, הוא מתחיל לדבר איתי במבטא ערבי. אומר לי, שלום. שלום. פה זה המקום, הוא לא מרפא, הערבים אומרים בית. אין להם פה. אז הוא אומר לי, בו זה המקום של יוני,
אמרתי לו, בוא. אומר, באתי לשמור לכם על המקום. עכשיו תבינו, בידם יש 75, בא לשמור, זה השומר החדש. אמרתי, שב, שב, כפרה, שלא תמות, שב. התחלתי להזיע, נכנסתי ליוני, אמרתי לו, יוני, אתה חייב לראות את השומר החדש. סבא ג'פטו אחר. הוא אומר לי, מה? אח שלי, אתה חייב לצאת החוצה. אתה לא תאמין? איזה שומר הביאו לכאן? רמבו! הוא יוצא החוצה, הוא מסתכל עליו. אומר לי, מה זה? זה השומר החדש לחיים. הוא אומר, תשמע, כנראה שזה ראש משפחת פשע, זה כנראה מישהו מוכר, הוא לא צריך להתאמץ, רואים את הפרצוף שלו ובורחים. אני מאוד מקווה. שהוא יישאר חי עד שיבוא העבריין. טוב, עכשיו השומר החדש, הוא לא יודע לדבר, הוא יודע להגיד שתי מילים. יש קפה? הוא משחק עם חרוזים, זה נקרא כמו מסבחה ביד, כזה של הערבים. משחק עם חרוזים, הוא יודע להגיד, יש קפה, יש קפה, זה מה שהוא יודע. אני יושב לידו בחוץ, עושה את הכסף, הוא שומר עליי. שומר עליי, מי שמור עליו? יושב פה לידי, משחק עם החרוזים שלו. אני אומר לו, תשמע, יש לנו בעיה, יש בן אדם, רוצה כסף וזה. כאילו הוא הקשיב לי, ואז הוא מסתכל עליי, יש קפה? יש קפה עכשיו. תחידו לו קפה. ואם לו קפה, אני מספר לו, שמה, יש פה בן אדם, הוא רוצה לקחת כסף, הוא לא נורמלי, הוא אמר שהוא יסרוף את המקום, מה אני אעשה? קפה יש? עכשיו שאני את הקפה, שאני אקח אותך, עכשיו שאני את הקפה. ופה לשם, אני מדבר איתו, מדבר איתו, מדבר איתו, פתאום מגיע בן אדם. עכשיו, אני מת מפחד. יו, מה נעשה? אני כבר התחלתי להזיע כמו פה. אני מסתכל. לקחתי צעד אחורה, התחלתי להגיד את כל ההללויה. הללויה. הללויה בקודשו. הללויה. אז הוא התקרב אליי, שהוא עבריין. בירקי יעוזו. הללו בגבורותה, הללו כרוב גודלו. הוא מתקרב אליי, ואני אומר לה, מוחמד, הוא הגיע, תקשיב, הוא הגיע, תתכונן, כאילו, לא בתרצה, אבל תתכונן. מגיע אליי הגדליה הזה, הענק, קראתי לו גדליה, הוא היה רוסי. אמר לי, שלום. שלום. הכנת לי את הכסף? אתה יכול להביא לי את הכסף? הכסף אצלו. אז תדבר איתו ותיקח את הכסף ותביא לי את הכסף. הוא לא מדבר איתי. עכשיו, לא פחדתי להגיד את זה, כי באמת לא מדבר איתי. לא שיקרתי. הוא רק אומר, יש קפה. תסתכל. חמד! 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 בבקשה. דבר איתו. הוא ניגש אליו. אומר לו, סבא לי, יש כסף? עכשיו, אני הייתי בטוח שהוא יראה את הפרצוף שלו, שהוא ראש משפחת פשע. ויברח! אז באתי להרים אותו ראש, מוחמד! נה! תסתכל, כאילו. מוחמד מרים את הראש, ואומר לו ככה. זה התחיל ככה. הוא התקרב אליו, והוא נגע בו. איך שהוא נוגע בו, מוחמד קם. מוחמד קם ונתן לו בעיטה, עכשיו, פום, מעיף אותו 2 מטר באוויר. סתם, נראה לכם, יש לו רגל בארץ. מכיר את המשפעים האלה? כן. לא צריך להאמין לכל מה שהרב אומר. בקיצור, הוא נוגע בו פה, ואומר לו, סבא, לאיפה כסף? אז מוחמד מרים את הראש, ואומר לו ככה, עכשיו אני כולי משקשק, אני רואה את זה, אני אומר, מה יקרה, מה יקרה?
אומר לו ככה, אני סופר עד 10 ואתה נעלם. עכשיו, אני קיבלתי ביטחון. כן. עד 10. עכשיו, אני בלב מתפלל שהוא לא יודע לספור. הוא התחיל לספור. אחר, 2, 3, 4. עכשיו, גדליה עזר לו קצת. 5, 6, 7, 8, 9, 10. מה עושים? תהי גבר, תעמוד במילה שלך, אל תפדח. אין קפה. תקשיבו. סליחה, מכינה מכבוד המקום. הוא תופס את האצבעות שלו ונותן שריקה של החיים. נתן שריקה חזקה. עכשיו, אני לא יודעת מה הוא עושה, מה אתה עושה? אני מזמין מציל? מה אתה עושה עכשיו? הוא נתן שריקה, אני לא יודע מאיפה, מהג'הינם, מגיעים שני כלבים גדולים. כנראה שהוא בא עם ג'ינסי, והיה לו שם שני כלבים מעולפים. תוך כמה שניות רצים כלבים, אחד עומד בצד ימין שלו, אחד עומד בצד שמאל שלו. עכשיו, מה מצחיק? גם אני עומד בצד שמאל שלו. עכשיו, אני לא יודע אם הכלב הזה הוא יהודי, לא יהודי. אני יכול רק להגיד לכם שהכלב ידע להגיד רק עוד אחת. רש. הוא בטח עומד רביד. עכשיו, הכלב עומד פה לידי, ואני מת מפה אחת. עכשיו, אבא שלי, מזל שאבא שלי נתן לי טיפים טובים עם כלבים. הוא אומר לי, אם אתה רואה כלב, אל תראה לו שאתה מפחד. לא יודע איך אפשר לעשות את זה, אבל ניסיתי. לא מפחד ממך, לא מפחד ממך, אני לא מפחד בכלל, אני לא מפחד. מה זה לא מפחד? עוד דקה אמרתי אשר יצר, על מה אתה מדבר? קיצור. בעדינות לקחתי שמאלה, כאילו, זזתי לאט, כאילו, עם נשימות קלות. נשימות קלות, הלכתי לאט, שאני לא אקבל התקפת לב, נכנסתי לתוך המועדון ורצתי, יוני! מה, יש כלבים בחוץ? תגיד, מה, לא ראית כלב? לא, זה כלבים, כלבים שאוכלים. עכשיו, תקשיבו טוב מה הוא אומר לבן אדם. תקשיב טוב. אם אתה לא נעלם, בחיית אמא שלי יאכלו אותך חי. עכשיו, זה היה לפני שנכנסתי. מוחמד, חכה, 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 תפוס את הכלב, תפוס. מה זה יאכלו אותך חי? זה כלבים שאוכלים בני אדם? עכשיו, מה, אתה צוחק עליי, מה אתה... קיצור, נכנסתי פנימה. אמרתי, יוני, ככה הוא אמר לו. מה אתה מאמין לשטויות האלה? אח שלי, עמדתי ליד הכלב, אחי. הוא עשה... תוך שריקה הוא בא. קיצור, גדליה הסתובב. יצא החוצה, כאילו הבין ש... לא כדאי להתעסק עם מוחמד. יצא החוצה, אבל הוא נתן לי מבט של... I'll be back. אני אחזור. אמרתי לי, יוני, שיהיה לך בהצלחה בחיים, אני לא רוצה כלום. עזב אותי, שלא ישרפו אותי, לא רוצה עבריינים, לא רוצה כלום. שבועיים אחרי זה, כל המקום נשרף. שרפו את כל המקום עד היסוד, כתבו על זה בעיתון ערים, אצלנו בישראל יש עיתון, נקרא ערים, כל עיר יש לה את העיתון שלה, כתבו את זה בעיתון ערים, ואני ברוך השם עשיתי חתימת חוזה, יצאתי מהעסק, שבוע לפני שהמקום נשרף, שילמתי קנס, כמה אלפי שקלים, לא הרבה, אבל יוני הפסיד 52 אלף שקל, כי לא היה ביטוח, לא היה משהו, הפסיד 52 אלף שקל, נו. ואז אני הבנתי שמה שבא בקלות, הולך בקלות. אין דבר כזה כסף שזורם. אם לא התאמצת ויגעת, אל תאמין. ואז התחזקתי, הפסקתי עם השטויות, עוד כמה שאפשר, התחזקתי, הכרתי את מיטל, נפגשנו, יצאנו, 4 חודשים יצאתי איתה. עכשיו, תראו איזה קטע מרגש. זוכרים שסיפרתי לכם חוכמת הפרצוף, כף היד, אותיות? יצאתי איתה, נפגשתי איתה, סוף הפגישה, הגענו לקטע של לחיצת יד. זוכרים את הקטע של הפדיחות? סוף הפגישה, באתי ללחוץ את היד, ו... היא אומרת לי, אני שומרת נגיעה. איזה ייבוש, איזה פדיחה. אמרתי, תקשיבי, את בחורה מקסימה, בחורה טובה, אבל כאילו, אנחנו מה זה לא מתאימים? למה לא? מה אני אגיד לבגע הנגיעה? תשמעי, אנחנו לא מתאימים, אנחנו לא משדרים על אותו גל. לא משדרים על אותו גל? הכל היה מושלם.
צחקנו, נהננו, היה כיף. תכלס צודקת. זה לא... אפשר לדבר על זה בטלפון? כן. הלכתי הביתה מבואס, ישבתי על המיטה. אז כבר הייתה לי יחידת דיור מחוץ, היה לי כבר קומה, אבא שלי בנה בניין, 3 קומות. כל הקומה העליונה נתן לי מתנה, מפתח, דירה. אני יושב ככה על המיטה שלי, בצער גדול, ופתאום היא מתקשרת אליי. הלו, אביד? אתה מבואס? לא. יכול לדבר איתך? כן. תגיד, יוכל לשאול אותך שאלה? כן. כאילו, כולי בדיכאון, בעצבות. למה אתה צריך לגעת בי? מה? כאילו, זה שהיא אמרה לי שהיא שומרת נגיעה, ואז היא קלטה שהתבאסתי והלכתי. אמרתי, למה אתה צריך לגעת בי? עכשיו, אני חונים על שאלה כזאת. אני לא צריך לגעת בך. לא, כי אני ראיתי שלא לחצתי לך יד ונפגעת, ובגלל זה אתה לא רוצה להמשיך את הקשר. לא בגלל זה, אתה יודע. אני יכול לשאול לך שאלה? כן. למה אתה צריך לגעת בי? עכשיו, מכירים את הקטע הזה שאתה לא יודע מה לענות, אז אתה מושך זמן? זה כמו שאתה שואל ילד קטן, כמה זה 13 ועוד 17? אז אומר לך, מה? כמה זה 13 ועוד 17? מה? כמה זה 13 ועוד 17? 13 ועוד 17? מה הבעיה? 13 ועוד 17? יוצא בדיוק. 30, אחרי שעה שהוא עושה חישוב. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל נמר. אמרת לי, רבי, אמרתי, מה? למה אתה צריך לגעת בי? עכשיו, אני לא יודע איך עונים, אז אני מושך זמן. מה? למה אתה צריך לגעת בי? מה? למה אתה צריך לגעת בי? למה אני צריך לגעת בך? לא צריך לגעת בך. תתעתי, דיברנו, ואז אמרתי לה, תקשיבי, את בחורה חמודה, נחמדה, אבל זה לא... אמרתי, רבי, תקשיב, אם אתה נוגע בי, אתה לא אובייקטיבי. אז זה אובייקטיבי, אובייקטיבי, אנטר. אמרה לי מילים קשות. אם אתה נוגע בי, אתה לא אובייקטיבי. אני רוצה שתכיר אותי. ולא את הגוף שלי, שתדע מי אני, תחביבים, מה אני, מי אני. אמרתי, וואו, איזו בחורה איכותית. לא כל יום מוציא בחורה כזו איכותית. אמרתי, הנה, חתונה. אמרתי, שמי, אני לא צריך לגעת בך, אז אכפת לך אם ניפגש ונכיר עוד קצת לפני לחיצת יד? לא. אוקיי. וככה נפגשנו, והמשכתי לצאת איתה, היא הייתה בחורה חכמה, איכותית, יפהפייה. אשתי פה. היא הייתה מכוערת. בקיצור, תקשיבו, קהל קדוש, יצאתי איתה 4 חודשים, מצאה חן בעיניי, סוף סוף בחורה טובה, איכותית, ואז מרוב שאהבתי אותה, אין דבר כזה נגיעה, אתה לא נוגע, אמר לך בראש, אוי ואבוי, אל תיגע פן תיפגע. אז לא חשבתי על זה אפילו, הכל היה בקדושה ותארה. ואני זוכר שכתבתי לה שיר, תימנים, אייל גולן. כתבתי לה, יום אחד אני יושב בבית, אמרתי, השתבח שמו לעד, מצאתי את שאהבה נפשי. כתבתי לה, אין צורך במילים להביע רגשות. ביישן נשאר ביישן ואין מה לעשות. ואם לא אעלה את הרגש על נייר, אנצור אותו בלב היטב עם כל השאר. לכן אני כותב לך צפונות מתוך ליבי. כותב לך מה עובר כל ערב במוחי. כותב את התחושות, כותב לך חלומות. כותב במקום למצוא, להסתיר ולכסות. יפה וביישנית, אולי קצת עוקצנית. סובבת לך הרחק, תמימה וחיננית. לשמוע את קולך או צלצול של הודעה, אז לכם יש וואטסאפ, סנאפצ'אט, אינסטגרם, לנו היה ICQ. ישן, כן. אז כל פעם שאני מגיע הודעה, אתה שומע, ובדיוק ככה. הייתי רץ את המחשב, מי שלח לי הודעה, זה לא כמו היום, אתה קם בבוקר, 900 הודעות חדשות. לשמוע את קולך או צלצול של הודעה, גורם לי לחייך, עושה לי רעידה.
איני יודע למה, איני יודע איך. אף פעם לא גרמה לי בחורה כך לחייך. נכון את מיוחדת, נכון את מדהימה, אך איך כל כך מהר איבדתי כל שליטה? איך סחף אותי הים ועיקו בי הגלים, איך רציתי לדבר וכפו לי המילים, איך בחור כל כך אדיש, מגלה שהוא רגיש. את כמו ארץ של נחש, שאותי בא והקיש. איך חלמתי שביחד נטייל בגן מקסים, עטופה בזרועותיי מריחה כמו זר ורדים. אך שלי, לא לכתוב, זה אישי. סתם. לכתוב לחברה שלי גם. לא יודע אם אוהב, אך דלוק כבר ממזמן. אבל רק בגלל שלי לאהוב, לוקח זמן. אשקר לך אם אומר שלא היו תקופות קשות. כי תמיד כשאוהבים מפתחים סתם ציפיות, שבדרך כלל פגות והופכות לאכזבות. אך איתך הכל שונה, העולם נראה ורוד, ומבט חודר שלך מרגש אותי מאוד. לו יכולתי רק לדעת ולשאול כך בלי בושה, מה צפון בתוך ליבך? מה כלפי את מרגישה? אך באישן אני, וכל זה רק גורם לי מבוכה. אז אולי פשוט תאמרי לי כך ממש בלחישה, אם יש טעם להמשיך במסע האהבה, אם יש טעם לך לומר עד כמה את חשובה. ולפני שאסיים, רק מילה אחת קטנה. רק לך בורא עולם על אותה הנשמה. על אותה איילת חן שהכרתי לא מזמן, במילה אחת תודה לאל מלך נאמן. תגידו לי אתם, את האמת. בחורה שומעת דבר כזה, מה היא צריכה לעשות? להגיד כן. לרוץ אחריי עם טבעת! מה היא עשתה? היא קוראת את זה, מסתכלת עליי, אומרת לי, אתה כתבת? לא, העתקתי מגוגל. ברוך שאני כתבתי. מה היא אומרת לי? חמוד. חמוד אומרים לכלב. מה זה חמוד? אני כל הלילה לא ישבתי שהחרוזים יתאימו. והיא אומרת לי, חמוד? עכשיו אני השקעתי, כתבתי את זה בדף, משפצות, שרפתי את הקצוות, שמתי ספרי של שירותים, כיפלתי. השקעתי. היא למדה ברמת אביב ג' מקום מאוד יוקרתי, היא למדה, ואני באתי עם האופנוע שלי לשם, הבאתי לה את זה. היא אומרת לי, חמוד, אז זה כבר היה לי רכב. בקיצור, קהל קדוש, אני אמרתי, טוב, בטח היא לא רוצה. אם ככה הגיבה, היא לא רוצה. טוב, אז אמרתי, אולי ניפרד. ואז היא לא רצתה להיפרד. אז אמרתי, אז למה היא אמרה חמוד? אז היא אמרה לי, אסור לגלות רגשות בפרהסיה, זה לא צניעות. ולרקוד במועדון זה צניעות? אבל פגשתי אותך במועדון. היא אמרה לי, תאמין או לא, זאת הפעם הראשונה בחיים שהייתי במועדון. כי חברות שלי שיגעו אותי, אמרו לי שיש שם הרבה דתיים, אז הלכתי. קהל קדוש, תפסתי אותה אחר כך על איזה שקר גם, ונפרדנו. כתבתי לה, באחד המכתבים שכתבתי לה, את היית מלאך שנשלח לנתב את גופי לדרכה של תורה. בזכותה אני חזרתי בתשובה. היא לימדה אותי מה זה שמירת נגיעה. היא אמרה לי, אם אתה רוצה לצאת איתי, וזה מסר שאני מעביר בארץ לכל הבנות, תראו מה זה כוח של אישה אחת. היא אמרה לי, אם אתה רוצה לצאת איתי, אז הייתי רוקד סלסה. אמרתי, אין סלסה. מה זה אין סלסה? אתה לא רוקד יותר. אז מה אני אעשה? במקום ללכת לרקוד, תבוא, נשאר אצלך בבית, נלמד. השתפכות הנפש, היה לה ספר השתפכות הנפש. נקרא מהספר השתפכות הנפש, כמה הלכות ונראה סרט. וככה עשינו. וההלכות שלא הייתי אימון, דילגנו, כאילו. כדי ששוגג יהיה עדיף ממזיד. זה נכון ההסתן. בקיצור, נפרדנו, ובזכותה אני התחזקתי מאוד. שנה שלמה אני שומר נגיעה. לא מאשן, לא עוקד, בזכות בחורה אחת. שאמרה לי, אל תיגע בי. שנה שלמה אני מתחזק, ואז, מה אני אעשה? אתם יודעים, יש ניסיונות. למדתי במכללה לתואר ראשון, ואז חבר שלי בא אליי, אומר לי, רבי, סבתא של אמא של אחות של סבתא של דודה שלי, לא יודע מה אמר שם,
השיגה לנו כרטיסים לבית מלון באילת. וואו, אילת, אח שלי. מה, לא נלך לאילת? ועוד כרטיס חינם? אז הלכתי לאילת. עכשיו, אני שנה שלמה, שנה שלמה אני כבר מתחזק. שומר נגיעה, שומר לא מעשן, לא זה, כלום. אני הולך לאילת, קיבלנו סוויטה בתוך סוויטה. עכשיו, אלי, לא רוצה להגיד שמות, אלי חבר שלי, אלי חדד, הוא בא עם חברה שלו, מאיה, זוג, ואני באתי עם שי, חבר שלי, זוג. עכשיו, אלי ומאיה היו בתוך הסוויטה הפנימית, למדו הלכות, לא חשוב. מי שהבין, מבין. נכון, משנה, פירושים. עכשיו, אני ושי, אני כבר יודע את כל ההלכות. בקיצור. מה אני אעשה עם שי? אמרתי, טוב, אני הולך. אז שי אומר לי, אתה בא למונלייט? מונלייט, זה היה מועדון באילת. עכשיו, אני לא רוקד מעורב, שומר נגיעה, ולא עושה, זהו, התחזקתי בזכות החברה הראשונה, התחזקתי שנה שלמה אני צדיק. אז שי אומר, אתה בא למונלייט? אמרתי, לא, לא, אחי, עכשיו מה אני אגיד, אני שומר נגיעה? לא, לא, אחי, אני הולך בטלת. עכשיו אני אתן לכם קצת בק אוף. אני בגיל 20 ומשהו, כבר הייתי מורה בבית ספר. עוד לא סיימתי את התואר הראשון, הייתי, זה נקרא ישראל סמינריסט. לומד כאילו הוראה, אבל הסמינריסטים יכולים ללמד מורה מחליף, להיות מורה מחליף. אני לימדתי בבית ספר שנקרא מעלות משולם ברחובות, הייתי מורה מחליף. המנהלת שם מאוד אהבה איך שאני מלמד, הייתי מצחיק, הייתי משעשע. המנהלת שם מאוד אהבה איך שאני מלמד, היא נתנה לי להחליף מורה שנכנסה להיריון, חופשת לידה, אמרה לי, אתה תחליף אותה. אמרתי לה, אין לי תואר, אין לי כלום, לא חשוב, אתה מצוין, אתה יותר טוב ממנה. אז אני הייתי מורה כבר בגיל מאוד צעיר. עכשיו כל התלמידים היו באים לכיתה, הייתי בא עם גיטרה, יום שישי מנגן להם בגיטרה, הייתי מורה קול. ואז בבית ספר היה בנות שירות לאומי, אתם יודעים מה זה? בנות שירות לאומי בבית ספר. עכשיו הייתי מורה ביישן, והייתי בבית ספר מורה, הייתי מורה, וגם הייתי מורה לגמרא. ההתמחות שלי הייתה גמרא, תושב"א, תורה שבעל פה. אז הייתי מצחיק את התלמידים, נהנים וזה, וכשהייתי יוצא מהכיתה, הם כל כך אהבו אותי, הם קפצו לי על הרגליים, ואני, בואי, לך מפה, כאילו, סתם בשביל הבדיחה, כן? מאוד אהבו אותי. והבנות שירות היו רואות לי ככה, מצחקקות כזה. ולא היה בינינו קשר, היה לי דיסטנס של מורה, מורה לגמרא, כאילו, היה לי דיסטנס, קצת כבוד. אבל אתם מכירים את זה שאתה פתאום מגיע למקום רחוק, וכשאתה נמצא עם בן אדם מקרוב, אתה לא חבר שלו, ופתאום הוא רואה אותך רחוק, נגיד בארץ אחרת, אח שלי, מה נשמע? אני מכיר אותך אחרי. אבל ככה זה, שאתה רואה מישהו במקום רחוק, אתה פתאום מתלהב. בקיצור, אני הולך באילת, בטיילת, חבר שלי הלך למונלייט, אלי ומאיה לומדים הלכות, ואני הולך בטיילת באילת. אני הולך בטיילת באילת, קהל קדוש, אני הולך בטיילת, אני רואה בן אדם שקוראים לו בקפה, אתם יודעים מה זה? קוראים לו בקפה, לוקחים קפה, שים ככה, צ'ק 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 צ'ק, רואים את העתיד שלו בתוך הקפה, אני לא יודע איך אפשר לראות עתיד בתוך קפה, אבל ככה רואים. היא עושה ככה עם הקפה, אוי אוי, מה שאני רואה, מה את רואה? 50 יורו. אתה משלם לה, היא אומרת לך, אני רואה שאבא שלך ימות. מתי? לא, לא רואה מתי, אבל בטח שהוא ימות, כולם מתים בסוף. בקיצור, כל מיני קשקושים. אחד קוראים לו בקפה, אחד קוראים לו את הצורה, הולכים איתו מקום. אני ממשיך בטיילת, ואז אני שומע ככה. רביד? רביד? אין מצב שזה אני, מי מכיר אותי באילת? רבידי? רבידי? רבידי. זה בתור אחרוני, בטח יש פה עוד מישהו, קוראים לו רביד. שם יפה, שם נחמד, לא מוכר. זה לא אני אבל. רביד נגר? כן, זה אני, מי זאת? מי קוראת לי רבידי? אני הולך לחוף, לכיוון החוף, אני רואה 9 בנות וקיבוץ סיק, 2 מטר. אמרתי, אוי ואבוי, אני מורה לגמרא. באילת הייתי עם שרוול לבן, חולצה צמודה, שרירים,
חצי מהשיער למעלה, חצי מהשיער למטה, ושרשרת של פריק. הייתי נראה כמו קליפת עמלק. עכשיו, אני מורה לגמרא, אני צדיק. אני קולט את הבת שירות עם חולצת בטן. אמרתי, גוואלד. זה בת שירות, זה שיקצה. אז הסתכלתי על עצמי, מי שמדבר, כל הפוסל במומו פוסל. אז יצר הטוב אמר לי, תברח, זה לא צניעות, תברח. ויצר רע אמר לי, מה פתאום? ואהבת לרעך כמוך, תחזק אותה. היא לא בת שירות ואתה לא מורה לגמרא, אתם מתאימים. הגעתי לחוף, אני מגיע לשם, וכל הבנות אוהבות לדבר כזה, אתה יודע. יו, מאיפה אתה? מרחובות? מכיר משפחת אמהמי, צנעני, פמפמי, שמשמי, כל מיני, כולם, פק, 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 פק. הייתה שם אחת עם כובע כזה, ישבה עם הכובע שלה, דוגמנית הבית של קסטרו. יפה כזו, חמודה, הרים את הראש. אני ראיתי את החיוך, רציתי להגיד לה, הרי את מקודשת לי לבית הבא. זה היה בצחוק כמובן. ואז שימו לב מה קרה. אני רואה את כל החברות שם של הזה, ואת הקיבוצניק, הן אומרות לי, משעמם פה, חם פה באילת, אנחנו רוצים לעזוב. עכשיו, אני שומר נגיעה, לא הולך לזה, לא מאשר, מה אני אעשה עכשיו? אני צדיק. אבל ראיתי 9 בנות, יצר רע התחיל לעבוד. לא, אל תלכו. אני אראה לכם את העיר. עכשיו, אני מכיר את אילת על כף יד. אל תלכו, אני אראה לכם את העיר. עכשיו, יצר הטוב אמר לי, מה תראה להם? כולל? אל תתערב, אני אקח אותם לפאבי, עשו ברכות. בקיצור, מה אני יכול להגיד? בואו, אני אראה לכם את העיר. אני בראש אומר, אני אקח אותם למנקיז, זה פאב כזה. ישב, נטילת ידיים, ברכה ראשונה, דבר תורה, ברכה אחרונה. שתי הנחות. בקיצור, קהל קדוש, אני לוקח את כולם איתי. אנחנו לאיזה אכסניה שלי, פאב מתחת לאכסניית הבית האדום. עכשיו אני צדיק, אני לא הולך למועדונים, לא הולך לכלום, כבר חזקתי בתשובה, אני שנה שלמה חזק, אבל מהרגע שמגיע הניסיון, מגיע הניסיון ביג טיים. קהל קדוש, אני נכנס עם כולם. עושים לך חותמת על היד, שנכנסת למועדון? עושים לך חותמת על היד. אני נכנס עם כולם למועדון, ואני אומר לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אל תדאג, אל תדאג. הכל יהיה בסדר. ואני מדמיין שהוא עונה לי, אני לא דואג. אתה צדיק? אני סומך לך. אני נכנס עם כל החבר'ה שם לתוך המועדון. אנחנו יושבים, יש כיסאות כזה של בר. עכשיו, אני רקדן סלסה 4 שנים, לא לשכוח. אני רקדן, אני יודע לרקוד יפה מאוד. אני יושבים על הכיסאות של הבר, ואני מדבר איתם, יודע, מדברים על הווה על דה. פתאום אני שומע מוזיקת רקע. סנסואל, המודימיינטו, אני, השם תפוסתי. המודימיינטו פומבה. שאולי, השם תתפוסתי, השם תתפוס אותי. אני כבר לא יכול השם, אני כבר לא יכול השם. עוד דקה אני כבר על כל הגוף שמתחיל לזוז לבד, ואז אני מסתכל על הרחבת ריקודים. טן, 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 טן. גוואלד. הסתכלתי על המועדון ריקודים, אתה יודע, הצצתי. מסתכל אחר כך, השם ישמו, הם לא יודעים לרקוד. ואז אני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, 2 דקות, אני רק מראה להם איך לרקוד ואני חוזר. ואני מדמיין שהוא אומר לי, סבבה זריז. מכירים את הדמיונות האלה? אני מדמיין שהקדוש ברוך הוא אומר לי, סבבה, תעשה את זה, זריז, תחזור. תודה השם, לא תצטער. אני נכנס לרחבת הריקודים, תופס שם איזה אחת מישהי שיודעת לרקוד, אני אומר לה, אני מוביל. כמו קוד כזה בסלסה. אני אומר לה, אני מוביל. עכשיו היא הייתה תיירת, מדברת באנגלית. אז היא אומרת לי, בסדר, אוקיי. תפסתי במוטל פה וביד וצ'ה צ'ה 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 מתחיל להרגיל אותה, מסובב אותה, מסובב אותה, מסובב אותה, מקיאה, מרים אותה.
בקיצור, רקדתי שמה, עשו מעגל, עשו סביבי מעגל, כולם הלכו לי כפיים, אתם מרים מתלהב, אני הופך אותה, ימינה שמאלה, מרים אותה באוויר, היא לא הייתה כבדה, מרים אותה באוויר, ימינה, שמאלה, עשיתי את כל התרגילים שאני יודע, ואז סיימתי כולי נצנצים, כי היה לה שיער ארוך, היא עשתה ככה, כולי נצנצים, וחזרתי לשולחן של הבר, הלכתי ככה כמו איזה קול, ואני קולט את הבת שירות לאומי מהבית ספר שאני מלמד בו, ככה. של החברה שלה זוכרים את החמודה עם הכובע? חברה שלה באה אליה, אומרת לה שלומית, אומרת לה מה? תגיד לי, לא אמרת שהוא מורה לגמרא? אומרת לה, נשבעת לך, הוא מורה לגמרא. אומרת לה, אוי ואבוי המורים של היום. עכשיו, אני שומע את זה. עכשיו, תקשיבו איזה חילול השם, השם יישא יש לך. אני שומע את זה, ואני עמדתי גמרא, אני יודע מה זה חילול השם. ואני אומר, אוי ואבוי, מה עשיתי? אוי ואבוי, מה עשיתי? ואז התחיל שיר חדש. מרגריטה! עכשיו, אני יודע את מרגריטה חופשי, אני עושה... תביא לי בחורה, אני עושה ממנה מרגריטה. אני מסתכל על... מה זה אומר לקדוש ברוך הוא? אני אחזור בתשובה באלול. מכירים את זה? קהל קדוש, איזה יצר הרע יש לנו. אבל מתי בן אדם נמדד שבא ניסיון? שאין ניסיון לזה, אדם אמר לי הרב, אני 7 שנים שומר נגיעה. 7 שנים. אבל כמה אתה אחי? 17. בגיל 10, אה? במי תיגע בגיל 10? במי תיגע? 7 שנים אני שומר נגיעה! זה כמו יבוא לי ילד ב-12. 12 שנים אני שומר על עצמי ועל קדושתי. ממי? ממי? מדרד הסבא? ממי אתה שומר על עצמך? מתי בן אדם נמדד שבא ניסיון? אתה יכול לשמור נגיעה שנה? פתאום יש לך חברה? מה אתה עושה? מה אתה רוצה? השם ימיד לי ניסיון. אתה אמת הניסיון. בקיצור, אני מתחזק, רבותיי, התחזקתי ממש. עכשיו זוכרים את הבחורה החמודה עם הכובע? אמרתי, איך אני אכבוש את ליבה? איך אני אצליח לכבוש את ליבה? כי ההיא נגמר, שנה שלמה התחזקתי, באילת קצת רקלתי, אני שובר נגיעה, ועכשיו מצא חן בעיניי זאת עם הכובע. אמרתי, מה אני אעשה, מה אני אעשה, מה אני אעשה? התפללתי להשם. השם, בבקשה, אני רוצה בחורה דתייה, והיא בחורה דתייה, אבא שלה כהן. עזוב איך היא נראית. כל דבר אפשר לתקן על זה בתשובה. אבא של הכהן זה משפחה טובה מיוחסת. תורה וכהונה במקום אחד. תורה עליך. כך חשבתי שאני בן תורה. ואז דמיינתי שהקדוש ברוך הוא אמר לי, אל תדאג, תהיה לך השגחה פרטית. והיה לי השגחה פרטית. ישבנו בקניון, באילת היה קניון אחד, היום כבר כנראה שיש יותר. היה קניון אחד, אז ישבנו, היה שולחן לשישה אנשים, ועוד שולחן לשישה אנשים. ישבנו בשולחן, ולצערי הרב, היא לא ישבה בשולחן שלי. אני ישבתי פה, עם כל החברות שלה והקיבוצניק, והיא ישבה בשולחן הזה. אמרתי, איזה השכחה פרטית, איזה השכחה פרטית. פתאום היא קמה. אמרת, לא בא לי, אז הם הלכו לאכול פיצה. אמרת, לא בא לי פיצה, אני בא איתי לבורגר. היא רצה ללכת לבורגר, כולם אכלו פיצה. אז היא שאלה, מי בא איתי? אז אני הצבעתי, ובלב אמרתי, יהיה רצון שאף אחד לא יצביע. אני הצבעתי. אמרתי לי, רבית באמת? באמת ובתמים. הלכנו ביחד לבורגר, וחיכיתי לראות שאף אחד לא מצטרף. ואז הבנתי למה הקדוש ברוך הוא רמז שאמר השגחה פרטית. חשבתי שהוא זורם איתי, כאילו שזה הוא. לא ידעתי שזה סמי הולך איתי. קיצור, הלכתי איתה לבורגר, ישבנו, דיברנו, צחקנו, אני אקצר לכם את התהליכים. והיה כיף. אבל אין לי אומץ לקחת מן המספר טלפון. הייתי קצת ביישן. כמה שהייתי רקדן והכל, עדיין היה לי ביישנות טבעית. לא אקח מן המספר טלפון. אז מה עשיתי? כשנגמר אילת, לקחתי טלפון מכולם. אגב, כבר עזבתי את החברים שלי, את אלי ואת מאיה ואת שי, עזבתי אותם, הייתי עם הבנות באכסניה שלהם. ואז אמרתי, טוב. עכשיו אמרתי ככה, איך אני אקח מן המספר טלפון? אז לקחתי מכל הבנות מספר טלפון, אפילו מהקיבוצניק, כדי שגם היא תמיד שלה.
בוא נהיה בקשר, מה הטלפון שלך? לא רושם. מה הטלפון שלך? כן, כן, לא רושם. ומה הטלפון שלך? כן, מגלת לאט. רשמתי. שמרתי את הקשר, חזרתי לישראל, חזרתי לרחובות, כל החברות שלה חזרו למקום שלהם, ואז הם התקשרות אליי להזמין אותי לצאת איתם. ואני אומר, מי יהיה? כאילו, אתם לא מעניינות אותי, רק פלונית. נגיד שם בדוי נעמה, רק נעמה עניינה אותי. מי יהיה? מיכל תהיה וסיגל תהיה ועדי תהיה ו... אוקיי, ו... נעמה תהיה? אולי, לא בטוח, כנראה שכן. כנראה שכן? טוב, אז כנראה שאני אבוא. באתי, הסתכלתי, כולם נמצאים חוץ ממי? נעמה. תשמעי, היא כואבת לי הבטן, אני לא מרגיש שאני אני הולך הביתה, לא... מה אני אעשה איתכם פה? אני הולך הביתה, מתקשרים לנעמה. נעמה, תקשיב, עכשיו, אחת מהבנות רצתה לבוא אליי הביתה. היא באה אליי הביתה, ישבנו אצלי בבית, ישבנו אצלי בבית, והיא אמרה, וואו, איזה בית יש לו, יש לי בית כזה נחמד. אז היא בחוץ, היא דירה, יחידת דיור, אז כל אחד מתקשר את החברה שלה, חייבת לבוא, תראה פה, שם, תעתו, וכולם באו אליי הביתה. אז הם מתקשרים אליה, נעמה, תקשיבי, את לא מבינה איזה בית יש לו, תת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 
צחוקים, אתה יודע, ילדים. קבענו להיפגש, נפגשנו בירושלים. נפגשנו בירושלים, היה מרתק, מרגש. ובירושלים אני זוכר שהתקשרתי לה, אמרתי, תקשיבי, אני במקרה קופץ את האזור, אתה רוצה שאני אבוא אליי? איזה במקרה? אמרתי, יש לי משפחה, אני קופץ את המשפחה, אין שום משפחה, זה רק היא. הייתי חייב למצוא איזה לוקש כדי להיפגש. אמרתי, בסדר, נפגשנו בירושלים. פגישה ראשונה, רבותיי, 8 שעות פגישה. 8 שעות פגישה בירושלים. אני לא אשכח את זה, כי זה היה ארוך. אני זוכר שחליתי את הרכב, אני יוצא מהרכב, משכנות שעננים, ואנחנו הולכים ברגל, הולכים, שעות, הולכים. עכשיו היא מדברת איתי, מספרת לי על סבתא שלה, על המורה שלה למולדת, על המורים בבית ספר. עכשיו אני כל הזמן מנסה להיזכר, שלא יהיה מבחן פתא. רגע, סבתא שלה, המורה שלה, הזה, וואו, שאלות, שאלות, שאלות. ואז, אחרי 4 שעות שאנחנו ביחד, דיילים, היא אומרת לי, אני צריכה לדבר איתך. 4 שעות היא מדברת, ומה אומרת לי? תקשיב, אני צריכה לדבר איתך. אז מה עשינו עד עכשיו, כאילו? אמרתי לה, אוקיי. אמרתי, אבל יום פה. אז איפה? ברכב. אמרתי, את זוכרת את הדרך? 4 שעות אנחנו הולכים. כן, כן, בוא, הלכנו לרכב, ישבנו ברכב, ועכשיו היא צריכה לדבר איתי. היא יושבת פה, אני יושב פה, והיא לא מדברת. אז גם אני לא מדבר. היא יושבת ואני יושב. אומרת לי, נו. מה פספסתי? נו. סליחה? זה קשה אתה? סליחה? מה את רוצה מהחיים שלי? מה אתה אומר עלינו? מה אני אומר עלינו? היא אומרת לי, מה אתה אומר עלינו? היא התחילה איתי. מבחינתי היא התחילה איתי. מה זאת אומרת מה אתה אומר עלינו? אני ואת, כאילו? כן. עוד דקה התעלפתי. אסור להראות, נצחק אותה גבר. סבבה? אומרת, אני עוד לא החלטתי עם ידידים או חברים. אני יכול לעזור לך? כן, אני לא מאמין בידידות. אוקיי, אז חברים, אוקיי. יצא למערכת, והיא שמה עליי את היד. שמה נגיד, שמה נגיעה. בן אדם צריך להתחזק לאט לאט. היא שמה עליי את היד, כאילו אנחנו חברים עכשיו, זה מותר, כן? זה כמו טקס של הסוכר של הבוחרים. רק בלי הסוכר. אצל החוצה היא שמה עליי את היד. עכשיו עוד פעם התחלתי עם הדמיונות שלי עם הקדוש ברוך הוא. דמיינתי שהוא מסתכל עליי כי הוא לא מבין מה קורה. אל תדאג, אני אחזק אותך. זה לא מה שאתה חושב.
תינוקת שנשבטה. ואז הוא אומר לי, אשריך, ואהבת על ידך כמוך. ואנחנו מדברים בינינו, עכשיו אני כל הזמן אומר, אני צריך להגיד לה שאני שומר נגיעה. רק לאט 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 לאט, ואני רואה שזה לא... זה לא הולך לקרות. אנחנו נפגשים עוד פעם ועוד פעם, ואני מקצר תהליכים, ואנחנו לא שומרים נגיעה, ואני מבין שאם אני לא אומר לה עכשיו שאני שומר נגיעה, זה לא יהיה טוב. ואז אני עוצר ואני אומר לה, נעמה, אנחנו צריכים לדבר. בכבוד. תקשיבי, לפני שהכרתי אותך, מה? לא משנה את הזה, פחדתי שהיא תיבהל והיא תברח. זה לא נעים, אתה יודע, זה קשה. בסוף עזרתי אומץ, אמרתי, תקשיבי, לפני שהכרתי אותך, אני שמר של... אני שנה שלמה... אני לא יודע על מה. מה? אני שנה שלמה... אמרתי זה מהר. מה זה שנה שלמה? שמרתי נגיעה. מה? שמרתי נגיעה. שמרתי נגיעה. אתה מה שמרת? שמרתי נגיעה. איזה שמרת נגיעה? אני ראיתי אותך באילת רוקד סלסה. או... נכון, קורה. טעיתי פעם אחת, מה יש? אני בן אדם. נראה לי שאתה יודע לרקוד טוב מאוד, זה לא נראה לי כמו בחור ששומר נגיעה, ובמקרה, נראה לי שכבר אתה הרבה זמן רוקד עם נשים. לא, רקדתי עם יוני. לך תסביר לה. בקיצור, קהל קדוש, אמרתי, תקשיב לי, כבר שנה שלמה שומר נגיעה. ואני, אין לי בעיה להתחתן איתך. אבל אני רוצה שתשמור נגיעה. עכשיו אני בלב שלי, אל תלכי, אל תלכי, אל תלכי. אמרתי, רבי, תקשיב, אני... אני לא יודעת איך, כאילו, מאיפה זה בא לך? מאיפה היציאה הזו בין כניסה? לא, תקשיב, אני... פחדתי שאני אבל אותך, חייתי לבכות. את באמת חשובה לי. אני לא רוצה שזה יארס, סתם. כי אני יודע שנגיעה אסורה זה לא טוב. אנחנו נקשרים אחד לשני, אבל לא באמת מכירים אחד את השני. אמרתי, וואו, זה מיוחד, אבל אני לא יכולה לשמוע נגיעה. אל תעני לי עכשיו, אתה לא רוצה לחשוב על זה? אין סיכוי. אני לא מתכוון לשמוע נגיעה. רבותיי, נפרדנו, אני זוכר שבכיתי כמו תינוק, 4 חודשים אני בוכה דמעות. הייתה לי בחורה שיכולתי להתחתן איתה. אז בסדר, אז לא לשמוע נגיעה. אחרי 3 ימים שאני לא בקשר איתה, היא הייתה צריכה לחשוב על זה, היא חוזרת אליי, אמרת לי, רבי, אמרתי, מה? אני מוכנה להתחתן איתך. יש! השתפך שמולד! אבל לא עכשיו. אז מתי? אחרי שנסיים את העיצוב גרפי. כמה זמן זה? עוד 2 ועד אז ישמור נגיעה? לא. אז לא. רבותיי, ויתרתי על בחורה יפהפייה, חכמה, מקסימה, מדהימה, בשביל הקודש ברוך הוא. אמרתי לי, בוא נשאר לך. אני הולך לוותר על היעלום הזה. אל תאכזב אותי. אני בכיתי כמו תינוק. היה לי פה, כל החברים שלי אמרו, תגיד, אתה משוגע? עם בחורה כזאת, אף אחד לא צריך להאמין באלוקים. ככה אמרו לי החברים. יש לך בחורה כזו ואתה עוד מאמין בבורא עולם? מי צריך את בורא עולם? תראה מה יש לך בידיים. זה הכפירה שלהם שהייתה להם בראש. ואני אמרתי, הקדוש ברוך הוא לא יאכזב אותי. כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. נפרדתי ממנה, ויתרתי, כל החברים שלי קראו לי משוגע, אתה חולל נפש, אתה לא נורמלי, תראה מה יש לך בידיים. אמרתי לה, זה לא שווה כלום אם אין קדושה וטהרה. זה לא שווה כלום. וככה, נפרדנו, היה לי קשה מאוד, התחזקתי ממש, והייתי צריך לחפר על כל הנגיעות האסורות, כל החטאים, היה בינינו חטאים, איך אני אחפר על החטאים? אמרתי, זהו, אף אחד לא ישבור אותי. זה היה ניסיון של יצר הרע, וניסיון קשה, ואף אחד לא ישבור אותי. בזמנו, למדתי אצל דיין, קוראים לו הרב צבי צרפתי, ברבנות. והרב צרפתי, קודש קודשים, היה לי חברותא בגמרא, קראו לו שרון נחשוני, שמעתם את השם הזה? הוא מת וחזר לחיים.
שרון נחשוני, הוא היה, למדתי גמרא, 3 חודשים. היה לו מוות קליני, שמעתם מוות קליני? הוא נסע מרחובות ליבנה, משהו כזה, התפנצ'ר לו גלגל ברכב, והוא נכנס תאונה חזיתית, הוא נכנס בתאונה חזיתית ברכב שממול כל הרכב שלו נמאח, כולו מרוסק. הוא מספר שהוא רואה את הנשמה שלו יוצאת מהגוף, והוא רואה את הגוף שלו כלוא בתוך הרכב, פגוע, אף אחד לא מטפל בו, כולם מטפלים ברכב שליד, והוא מספר שפתאום מגיע בן אדם, חונה, כאילו מיניבוס עוצר, בן אדם יורד עם מזוודה, ושואל, מה עם הבן אדם שנמצא בתוך הרכב? אמרו לו, זה אין לו סיכוי לחיות, אנחנו מטפלים במי שיש לו סיכוי לחיות. אז הוא אמר, אני יכול לנסות? אמרו לו, בבקשה. הוא פותח את המזוודה, מוציא מברג, לוקח את המברג, ככה שרון מספר מלמעלה, נועץ לו את המברג בין צלע רביעית לחמישית, נועץ את המברג ומוציא, כל הריאות שלו היה מלאות דם. אז הוא ניקס לו את הדם שהוא יוכל לנשום. זה נקרא, היידרוקר, לא יודע איך זה נקרא, נועץ את המברג, מוציא, ושרון אומר, אני בלי הכרה, מוביל, אני עורך מובילים את הגופה שלי לבית חולים. לוקחים את הגופה שלו לבית חולים, הוא מספר שהוא עולה לשמיים, ושמה הוא רואה את כל החיים שלו רצים בסרט. כל החיים, מגיל אפס, עד עכשיו שהוא מת, כל החיים שלו רצים בסרט. אם אפשר להגיד להם שלו דבר. בקיצור, הוא רואה את כל החיים שלו עוברים בסרט מול הפרצוף, ועכשיו תקשיבו מה זה, איזה דבר מדהים, מה רואים בבית דין של מעלה. הוא מספר לי, רביד, אני רואה את החיים שלי עוברים בסרט, עכשיו זה סרט תלת מימד. אתה רואה את עצמך, ואתה רואה את הבן אדם שפגעת בו, נגיד שאני פגעתי ברונל, אז אני רואה את עצמי, ואני רואה את רונל, ונגיד רונל מאוד נפגע ממני, אז אני רואה את עצמי ורואה אותו ומרגיש איך שהוא מרגיש. אז כל מי שאתם פגעתם בו פעם, אתם מרגישים איך שהוא הרגיש באותו רגע. וככה כל, בשניות, הכל עובר בשניות, ואתה תוך כמה שניות מבין, תוך כמה שאתה מבין שלא היית בסדר. ושרון כך אומר לי, שהוא מראים לו את כל החיים שלו בסרט, הוא פתאום רואה את כל האנשים שהיו אבא שלו, סבא רבא שלו, לא אבא שלו, כאילו, סבא שלו, סבא רבא שלו, כל הדורות, הוא רואה את כל הדורות, הוא מכיר את כולם בשם שלהם, והוא יודע מה כל אחד עבד בעולם הזה, מה עשה? זה היה חלבן, וזה היה צורף, וזה עשה תפוזים, וזה עשה, כל אחד יודע בדיוק מה הוא עשה חקלאי. קהל קדוש. ואז הוא מספר שהוא רואה את דודה שלו, את הנשמה של דודה שלו על השמיים. ויש דיון בשמיים מי נשאר, הוא או היא. והיא אומרת שהוא יחזור והיא תישאר. והוא מתעורר בבית חולים, ואח שלו, מישהו ניגש אליו, חילה. אח שלו, מישהו ניגש אליו, והוא מתעורר, ואז הוא שואל שאלה ראשונה, לא זוכר מה השם שלה, דודה, דודה מיריה, לא זוכר מה השם שלה. שרון, התעוררת? אז הוא שואל, תגיד לי, דודה מיריה, בחיים כן או לא? אז האח שלו אומר לו, למה אתה שואל? הוא אומר, תגיד לי כן או לא? למה אתה שואל? אם היא בחיים, חלמתי חלום מפחיד. אבל אם היא מתה, אם היא נפטרה, תביא מהר דף ועד, תרשום כל מה שאני אומר לך. אז הוא אומר לו, היא נפטרה. הוא אומר, תביא דף ועד, תרשום מה שאני אגיד לך. הייתי בשמיים. היה לי משפט. הנשמה שלי יצאה מהגוף. ראיתי הכל. יש דין, יש דיין. שאלו אותי אפילו למה לקחתי שיחת טלפון מהבית של סבתא שלי בלי רשות. זה נקרא גזל, אמרו לי. על הכל, שבת, על צניעות, על הכל דיברו איתי בשמיים, יש דין ויש דיין. כשהוא אמרו לו שהוא יהיה נכה, הוא היה על כיסא גלגלים, אמרו לו שהוא יהיה נכה, הוא לא ילך לעולם, הוא ילך על כיסא גלגלים, והרב יורם מיכאל אברג'ל, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר למשפחה, הוא לא יהיה נכה, הוא יתחתן, יהיה לו ילדים, והוא ילך ככל האדם. כשהוא היה בתהליך של שיקום עם כיסא גלגלים, לקחו אותו לכל מיני רבנים גדולים. אחד הרבנים הגדולים שלקחו אותו אליו,
היה רב יורם מיכאל אברג'יל מנתיבות. הוא ראה אותו, התחיל לראות. אמרו לו, מה קרה? הוא אומר, מה, בן אדם הזה בחיים, אני ראיתי אותו בבית דין של מעלה. היה שולחן עם רבנים שהחליטו שהוא יורד למטה. אז הוא אומר, מה, בן אדם הזה בחיים, אני ראיתי אותו למעלה. קהל קדוש, הוא מתקרב עם הכיסא גלגלים לרב יורם, ואני שמעתי, ככה מספרים, שהרב יורם אמר לו באוזן, היה קשה, אבל החזרנו אותך בסוף. ואחר כך הוא הולך לרב מרדכי אליהו, זכר צדיק קדוש לברכה. עוד פעם הוא רואה, מה? הבן אדם הזה בחיים, אני ראיתי אותו למעלה. יש רבנים שנמצאים איתנו כאן, וגם פועלים למעלה. טוב, אז הוא אומר לי, אם אתה רוצה תשובה חד משמעית, תלך לרב יורם, אני ראיתי אותו בשמיים. טוב, עכשיו אנחנו תימנים, אין לנו בבות. אנחנו לא הולכים לבבות. יש לנו מורי. המורי, אתה שואל את המורי, אומר לך, כן, כן, לא, לא. מרוקאים, יש להם הרבה בבות. לקחתי חבר שקוראים לו דורון גורי, והלכתי לרב יורם אברג'ל. עכשיו, אני עשיתי הרבה חטאים. הייתי רוקד מעורב, היה לי מועדון ריקודים, הכשלתי את הרבים, אלוקים בכלל אוהב אותי. לקחתי דף עם כל הרשימה של החטאים שלי, הגעתי לרב יורם, אם אתה מתוודא בפני תלמיד חכם, סולחים לך. שמתי את הדף עם הרשימה של החטאים, אני עומד הרב יורם, עכשיו מלא אנשים, 300 אנשים שם בחוץ, תגידו לי, מרגיש אפשר עוד כאן, שיר, עוד כאן. בקיצור, אני מגיע לרב יורם, 300 אנשים יש, אני מתקרב לרב יורם, והוא רואה את הרשימה שרשמתי של החטאים שלי שאני מתוודה, הוא צוחק, ומה אומר לי? אל תדאג, זכותו של הבעל שם טוב תעמוד לך בקרוב. סבבה. כאילו, מה זה אומר? ואז הוא עושה לי ככה עם היד. עכשיו, לא הבנתי מה זה ככה עם היד, ואז חבר שלי אמר לי, תנשק את היד. נתתי לו בוס על היד והלכתי. חבר שלי דורון בא עם שני דפים של A4. הביא לרב, הרב מסתכל, אמר לו ברכה והצלחה. עכשיו אמרתי לו, לפחות לי אמר משהו על הבעל שם טוב. יצאתי משם מתוסכל, לא הבנתי מה הוא רוצה. אמרתי לדורון, שמע, אין ברירה, בוא נלך לבבא סאלי. בבא סאלי כבר נפטר, כן? בוא נלך לקבר של בבא סאלי. גדולים צדיקים במיטתם, יותר מאשר בחייהם. מה זה זכותו של הבעל שם טוב תעמוד לך? מה זה אומר? קהל קדוש, אני נכנס לקבר של הבבא סאלי, אני לא יודע מה לעשות. אני עדיין לא צדיק. אני קומסי קומסה, חצי מכנס מתרחב, חצי קבוצה צמודה, חצי קלאץ' כזה. נכנסתי לקבר של בבא סאלי, מי שמכיר, הייתם פעם אצל בבא סאלי? לא? זה כמו מצבה, שיש, שיוצא מהקיר, בבא סאלי לא סתם נקרא בבא סאלי. כל מי שהיה מגיע אליו היה רואה ניסים. זה היה אדם צדיק, שהיה מתפלל, היה מחיי מתים. מחיי מתים פשוטו כמשמעו. אתן לכם דוגמה אחת. היה איזו אישה אחת והבת שלה, הבעל שלה היה חולה סופני, הוא היה צריך למות. ואחד מהאנשים שטיפלו שם, זה נקרא סניטר, הוא מעביר את המיטות של החולים מפה לפה. אז הוא ראה שבעלה הולך למות, הוא אומר, מה אתה עושה? תחזירי בתשובה. הוא אומר לו, אתה לא תקפה עלינו ותנצל את החולי של בעלי. אתה לא תעשה את זה. אין בעיה, אבל הוא הולך למות, תעשי משהו. מה אכפת לך? לא, אני לא עושה, דעת מה? לך עם הבבא סאלי. מה שיגיד לך תעשי. היא משלמת מונית, הוא אומר לה, תקשיבי, אין בן אדם שחזר ממנו בלי ישועה. אני אומר לך, הוא יציל את בעלך. איך? אבל הרופאים אמרו שנשאר לו יום אחרון לחיות. הוא יציל אותו. היא הולכת עם הבת שלה, לבבא סאלי. יש את השמה של בבא סאלי, בחור צעיר. לא נותן להם להיכנס. סליחה, בבא סאלי לא מקבל בנות. אבל אמרו לי לבוא לפה, מצטער, לא יודע מי אמר לך, בבא סאלי לא מקבל נשים. היא חזרה במונית חזרה לבית חולים, מה אתה נורמלי? הוא לא מקבל נשים, סתם שילמתי 400 שקל. אומר לה, מה? היית צריכה להגיד שזה פיקוח נפש, ובעלך הולך למות, ולבכות על המדרגות, עד שיכניסו אותך. כנראה שהוא נתן לה כסף, הוא עזר לה וחזרה. חזרה לבבא סאלי. היא בוכה על המדרגות, אני לא זזה מכאן, זה פיקוח נפש, נשאר לבעלי יום אחרון, תחילה לבכות, בסדר, הכניסו אותה. השמה של בבא סאלי, הוא הלך לבבא סאלי, אמר לו, הרב, יש מישהי צועקת, בוכה, אומרת, בעלה הולך למות, מה לעשות? הרב אמר, טוב, תכניס אותם ותעמוד פה. אז הוא הכניס אותם לחדר,
והתחילה לבכות, כבוד הרב, בבקשה, תעזור. אז הרב אמר לה, תגידי, את תעשי כל מה שאני אגיד לך? אומרת לו, אני מוכנה לעשות הכל. אם תעשי כל מה שאני אגיד לך, בעלך יקום על הרגליים היום. אם לא, אני לא בבא סאלי. אמר לו, מה שתגיד לי אני אעשה. אמר, את עכשיו הולכת, יש פה חנות, את קונה מטפחת, מכסה את הראש שלך. שלא יצאו השערות, כל הראש מכוסה. והידיים שלך מכוסות. וגם הבת שלך, בת 17, ידיים מכוסות, רגליים מכוסות. אם תעשי את זה, הצניעות שלך זה מחיים מתים. אני מבטיח, אם לא, אני לא עושה את זה בבא סאלי. עשתה את זה או לא עשתה את זה? עשתה או לא? עשתה את זה. היא עשתה את זה, חזרה חזרה לבית חולים. בעלה לאט לאט מתאושש, מתעורר, פותח עיניים, מת, סתם. בעלה פותח את העיניים, מה הוא רואה? טליבן. מה זה, מה קרה? אומרת לו, הכל בסדר, הכל בסדר. מה יש לך קשקוש הזה על הראש? הכל בסדר, זה לא בסדר, זה מכוער, תוריד את זה מהר מהראש. מה תגיד לו, אני אומר את זה, אתה יורד שעולה. תקשיב, זה... תורידי את זה מהראש, אני לא רוצה את הדבר הזה. אמרת לו, לאט לאט תרגע, הכל יהיה בסדר, תפקח את העיניים, הכל יסתדר. בקיצור, הוא אמר לה, מי אמר לך לשים את זה על הראש? אמרת הרב, עוד פעם הרבנים האלה שמנצלים את החולשה ואת התמימות של האנשים שחולים ואומרים לך לשים, טוב שלא אמר לך להניח תפילין. תורידי את זה מהראש. מפה לשם קהל קדוש, אמר, תקחי אותי עכשיו לבבא סאלי, תעצבן, תקשיב, אתה עוד דקה היית בחדר מקירור. אמר, אתה מדבר, תתאושש, עכשיו תיקחו אותי. באמת עבר כמה שעות, לקחו אותו עם הכיסא גלגלים, עצבני לבבא סאלי. מגיע לבבא סאלי, כולו עצבני, חבל על הזמן, כולו פקעת עצבים. אבל איך שהוא נכנס לחדר של הצדיק, מה קרה? חמאה. זוזו, נכנס. בבא סאלי מסתכל עליו מבט כזה מניס. שלום עליכם. שלום וברכה. כן, למה באת? אמרו לו, כבוד הרב. אתה אמרת לה לשים את זה על הראש? אמרו לו, כן. הבנתי. אמרו, אתה זוכר מה קרה לך? אמרו לו, מה קרה לי? אתה היית בלי הכרה, נכון? כן. אתה זוכר מה קרה שהיית בלי הכרה? לא. אני אזכיר לך מה קרה לך. נו, לא זוכר שהיו כמה אנשים שבאו לדבר איתך. היה חושך, ואז באו אנשים ודיברו איתך והיה כיסא. נכון, פתאום נסתעורר. תספר, תספר לאשתך ולבת שלך מה היה. אז הוא מספר שהוא עלה לבית דין של מעלה, והוא ראה הרבה אנשים אומרים על הדברים רעים, ועוד אנשים שאומרים, קצת אנשים שאומרים על הדברים טובים. ואז מה קרה? הגיע כיסא, כמו כיסא של מלך. ועל הכיסא של המלך ישב בן אדם. אמר לו, אתה יודע מי הבן אדם שישב על הכיסא? לא יודע, זה היה כמו מלך. אתה יודע איזה מלך? לא. שלמה המלך. ומה הוא רצה להגיד? הוא רצה להגיד שאני אמות. ומה הוא אמר? שאני אחיה. אתה יודע למה הוא אמר שאתה תחיה? לא. בגלל שאני דיברתי איתו. מה זאת אומרת? אשתך באה לכאן, אלינו לנתיבות, אשתך נכנסה אליי ואמרה לי, נשאר לבעלי יום אחרון לחיות. אני חיפשתי בראש, איפה בכל התנ״ך כתוב את המילה יום אחרון? ומצאתי, עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון. אז אני אמרתי לה, לכי את תעשי את החלק הראשון של הפסוק, עוז והדר לבושה, שלא תהיה לך בושה. תכסי את הראש, את אישה נשואה. תכסי את הראש שלך ותכסי את הידיים. ואני אגיד לשלמה המלך שימשיך את החלק השני שיש ותשחק ליום אחרון. אז שלמה המלך הגיע לקיים את החלק שלו.
זה סדנה בבא סאלי. אני מגיע לקבר של בבא סאלי, הקבר בולט החוצה, יש פה מקום קטן לעמוד. אז אמרתי, טוב, מה אני אעשה? אני לא יכול לקרוא את כל התהילים, זה לוקח 3 שעות. מה אני אעשה? נקרא שיר השירים. אני הולך לקרוא שיר השירים, דורון, חבר שלי, בא איתי, דורון בא איתי, דורון עומד פה, נגיד שזה... נגיד שזה הקבר, ככה הקבר בולט החוצה. אז דורון עומד פה עם שיר השירים, ואני עומד פה. עכשיו, בהתחלה אתה מתבייש לצעוק או לדבר בקול, אתה מתבייש, אתה בשקט. עכשיו, כל הקבר מלא אנשים, וכולם צועקים, כל הקבר צועקים, מה קרה היום? אז ראיתי שכולם צועקים, אמרתי, יאללה, גם אני צועק, וגם דורון, נכנס לטרנס, כולם צועקים, ומתחילים להגיד שיר השירים, אנחנו מתחילים להגיד שיר השירים, אני רואה שאני לא בוכה, ואני יודע שאם התפילה שלי, כך אומר הרי הקדוש, אם התפילה שלך לא משפיעה עליך, היא גם לא משפיעה בשמיים. אז התחלתי לחמם את עצמי שאני כאילו אני אבכה. מה עשיתי? עשיתי קולות של בכי. שום דבר לא עובד. מה עשיתי? חיממתי את העיניים, שמתי את הידיים, עשיתי ככה. שיעביר חם, אולי אני אבכה. שום דבר לא עובד. איך אני אבכה? אני לא בוכה, אני לא מתרגש. אני עומד מול בטון. איך אני אבכה? ואז קהל קדוש, הייתי חייב לבכות. חשבתי על הדברים הכי מצערים שקרו לי בחיים. אח שלי נפטר. אח שלי, אמרתי, אני זכר באח שלי. לא בוכה, הייתי קטן. מה גרם לי לבכות? שנפרדתי מחברה שלי. התחלתי לבכות כמו תינוק בן שנה. אומרים שמי שבוכה ומנגב אחר כך את הדמעות, התאמצח עם הדמעות שלו, זה מוחק את החטאים. התחלתי לנגב, יכולתי לשפוך דלי. התחלתי לנגב את זה, והתחלתי לבכות, פתאום מגיע בן אדם, ונכנס, נגיד שם זה הפתח, נכנס בן אדם, עובר את כל האנשים, למי הוא מגיע? אליי. עובר, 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 מגיע אליי ככה. ועומד ככה מולי. עכשיו, אני מתפלל. עכשיו, ככל שהוא מתפלל, עכשיו, בדרך כלל פעלתי חזק. עכשיו, ככל שהוא מתפלל, אני מנמיך. עכשיו, הוא מתקרב יותר, אני אומר. מתקרב, אני באשתה. עכשיו, הוא מתקרב, הוא עומד פה. עכשיו, אני הייתי בטוח שהוא רוצה מקום. עכשיו, פה יש קיר. אמרתי, טוב, ניתן לו מקום. התקרבתי קצת שמאלה. עכשיו, אני לא מדבר באמצע הלימוד, באמצע התפילה, לא מדבר. תפילה, אם אתה מדבר, אבא שלי אמר לי, אם אתה מדבר, זה כבר לא... אתה קורא פרק תהילים, ואתה מדבר, זה כבר לא פרק תהילים. אתה עכשיו בא אליך חבר שלך, יוסי, מה קורה יוסי? אשרי האיש שלא הלך, מה קורה אחי? זה כבר פרק חדש. אשרי האיש אשר לא הלך, מה קורה אחי? זה כבר משהו חדש. אתה לא תדבר בתפילה, ככה אבא שלי חינך אותי. אז אני לא מדבר, אני מדבר ב... קיים את זה? אז אני עומד ככה, והוא עומד לי פה. עשיתי לו מקום. אז הוא עושה צעד קדימה. הוא עושה עוד צעד. עכשיו, אין לי לאן ללכת, זה קיר, הלו. פתאום הוא צועק עליי לפני כולם. אתה רוצה להתחתן, נכון? עכשיו, דורון היה עמום. דורון עומד ככה, מסתכל עליי ככה. הוא צועק עליי. אתה רוצה להתחתן, נכון? כן, אחי, אבל למה אתה צועק? תקשיב לי טוב, יש לך מלא עבירות! שריך עכשיו כולם עליהם. הוא מבייש אותי לפני כולם. תקשיב לי טוב, ממחר בבוקר אתה טובל 40 טבילות במקווה. תבינו, אני עם בטלפון, חולצה צמודה, מה זה מקווה? מה אתה מדבר, אחי? אני חקדן. עכשיו הייתי בטוח שהוא שיקור, אז לא רציתי לפגוע בו, ודורון, חבר שלי, דורון גורי, הוא אחד כזה שהוא סטאר, מכירים את האנשים האלה שאתה רק אומר משהו מצחיק והם נחנקים? סטארטרים. החבר שלי, דורון, אתה אומר, טימון או פומבה או לא משנה מה, נחנק לצחוק. אז הוא אומר לי, אתה צריך לטבול במקווה כל יום 40 טבילות. עכשיו דורון מסתכל עליי, עכשיו דורון זה לא יפה, אל תצחק. כן, מה עוד? עכשיו, אני קלטתי שהוא שיקור, אמרתי לזרום איתו. כל יום אתה אומר 10 מזמורים, יש לזה כוח גדול בשמיים. מה זה, התיקון הכללי? כן. אתה גם רבי נחמן. נו, נו. מה עוד? הוא מתחיל להגיד לי מה אני צריך לעשות.
ויום שישי, מה זה, התיקון שלא נגמר כאילו? ויום שישי, נו, מה אני עושה ביום שישי? אתה טובל 310 טבילות במקווה. עכשיו, כמה שהתאפקתי, לא הצלחתי להמשיך להתאפק. ניסיתי לכבד אותו, כל טוב יפה, אבל כאילו, מה אחי, מה אני צללה? הוא אומר לי, יום שישי אתה טובל 310 טבילות, איך שהוא אומר 310 טבילות, התפוצצתי מצחוק. דורון, עזב את המתחם. תגיד לי מה אני צוללה? הוא ראה שאני צוחק, אז אמר לי, עזב, עזב, אל תעשה, אתה פטור. שאומרים לך, אל תעשה, מה אתה רוצה? דווקא לעשות. זה כמו תינוק, תגיד לו, אתה רואה את כל הצעצועים האלה, אתה לא נוגע בהם. בזה אתה יכול לשחק. מה יגיד? בזה אתה לא... סליחה. כל הצעצועים האלה, אתה יכול לשחק. בזה אתה לא נוגע. מה יגיד? אני רוצה את זה. דווקא. הפרי האסור. אז הוא אומר לי, עזוב, עזוב, אל תעשה, אתה פטור מהכל. אמרתי לו, למה, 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 מכילה, מכילה, מכילה. אומר לי, אתה רוצה להקשיב... עכשיו הוא בא אליי, אומר לי, אתה רוצה להקשיב או לצחוק? אמרתי, מה נגיד לו, אתה שיקור? אז הוא אומר לי, אתה יודע מי אני? אמרתי לו, באתי להגיד לו שיקור. הוא אומר לי, אני אדמור גדול. שאני מסתכל עליו, נכון? ואני הבבא סאלי. אמרו לי, בוא אליי, רגע. התקרבתי אליו. אמרתי, דורון, בוא גם אתה לרגע, בוא. אל תשאיר אותי לבד. אומר לי, נכון, אתה לומד כל יום שישי במרפסת שלך, אתה גר ברחובות, אתה לומד כל יום שישי עם שישה חברים, מלח מים, שום בצל. אמא... הוא התחיל להגיד לי על עצמי דברים, ואני ככה. מה זה, השין דלת? איך הוא יודע? עכשיו, דורון מסתכל עליי, ודורון יודע שכל מה שאומר לי נכון, חבר טוב שלי יודע שכל מה שאומר לי נכון. אז הוא אומר לי, עכשיו אתה רוצה להקשיב או לצחוק? אני להקשיב. להקשיב טוב. אני אדמור גדול. תעשה מה שאני אגיד לך. אתה תהיה מזכי הרבים. אתה תדבר עם אלפי אנשים. אני לא יודע לקרוא בניקוד. תהיה מזכי הרבים, אתה תדבר עם אלפי אנשים, אתה תחזיר אלפי אנשים בתשובה. עכשיו, אני לא מאמין מילה שיוצא לו מהפה. הוא אומר, תהיה לך אישה כך וככה, ילדים כך וככה. תחיל להגיד לי שבעה דברים שיהיו איתי, הכל יתקיים. היום אני רואה את זה, היום אני רואה את זה רטרואקטיבית, הכל יתקיים. הוא אומר לי, תעשה מה שאני אומר לך, תהיה לך ברכה. כל יום, 40, אמרתי, תגיד, 310 אני חייב? הוא אומר לי, במקרה שלך כן, אתה הכשלת בנים ובנות בריקודים מעורבים. יו, הוא אפילו יודע שאני מועדון. לא אמרתי לו מילה. אני הייתי עמום, דורון מסתכל עליי, אומר לי, מי זה, אליהו הנביא? טוב, שטור, מה נפתח לך? ואז הוא אומר לי, תקשיב טוב. אמרתי לו, אני שאלתי אותו, תגיד, אלוהים בכלל אוהב אותי? לא לפחד שאני אומר את המילה אלוהים, מותר, בן ישחי כותב, בתורה נשמע. אתה עושה שיעור תורה, אתה אומר, דבר תורה מותר להגיד אלוהים. אשכנזים נוהגים להגיד אלוקים, או שקאי, או צלקות. אצלנו זה, אסור להגיד שקאי. שקאי זה מי זה שקאי? זה משהו אחר. אלוקים זה לא אלוהים, אז מותר להגיד. למה? אמרתי לו, תגיד, אלוהים בכלל אוהב אותי? אז הוא אומר לי, אלוהים אוהב אותך. אבל, אם אתה רוצה לנקות את העבר שלך, אל תלך לישון בלי להגיד קריאת שמע שעל המיטה. אני לא ידעתי מה זה אומר, היום אני יודע, למדתי הרבה. מי שהולך לישון ואומר קריאת שמע שעל המיטה, הורג כל לילה. 1125 מלאכי חבלה, אני קורא לכם את הלשון של הזוהר החדש, קטיל, 1125 זיינים בישין עתידים להתפרע מיני, הורג, זה תרגום, הורג 1125 מלאכי חבלה בחמש דקות בלילה, הוא רק צריך לכוון שתי כוונות. כוונה אחת, להעמיד את הגופים שנבראו מהעבירה, כוונה שנייה, לשחרר את הניצוץ לחזרה למקומו העליון. אז בסדר. אחר כך אני אסביר. בקיצור, הוא אומר לי, תעשה את זה, והכל יהיה בסדר. תעשה תשובה, תפסיק עם החטא. אני מסתכל עליו ככה, לא מאמין לו. ואז הוא אומר לי משפט שסגר לי את כל הספקות. הוא אומר, אם אתה לא מאמין, תלך לאחד הרבנים הגדולים פה בעיר הנתיבות,
אל תגיד לו כלום, הוא יגיד לך מה קרה לך בקבר של בבא סאלי, בלי שתגיד לו מילה. אמרתי, אם אני הולך לרב, והוא אומר לי מה קרה בקבר של בבא סאלי, בלי שאני פותח את הפה ואני אומר לו מילה, אני חוזר בתשובה שלמה, מבטיח. וככה היה. אמרתי לדורון, דורון, קח אותי עכשיו לרב יורם אברג'ל, עכשיו. אמרו לי, השעה 12, הרב לא מקבל. לא מעניין אותי, אני לא יוצא מנתיבות עד שאני לא הולך לרב, והוא אומר לי מה קרה לי בקבר של בבא סאלי, בלי שאני אומר מילה. הוא אומר, תשמע, יש פה עוד רב אחד גדול. מי זה? רב נתן בקובזה, קודש קודשים, מול החצר של הרב יורם. בוא נלך אליו. אמרתי לו, בוא. אנחנו מגיעים לרב יורם, אולי 50 אנשים בחצר מחכים להיכנס לקבלת קהל. אמרתי לו, מי יחכה 50 אנשים? אני השתגעתי. הלכתי לשמש, אמרתי, טוב, אם הרב מכיר אותי ויודע שאני בא, אז אם הוא מכיר אותי, אז הוא יודע שאני בא. הלכתי לשמש, אמרתי לו, אח שלי, אתה יכול להגיד לרב שרביד אדיר בן רבקה בחוץ? אמר לי, הרב מכיר אותך? תגיד, תגיד לו, תגיד. שמחתי על הצדיק. הוא דופק בדלת, הרב, רביד אדיר בן רבקה בחוץ. הרב עושה לו ככה. אמר לי, ידידי, אני לא מבין מה אתה רוצה. הרב לא אמר לך כלום? אמר לי, לא, לא אמר לי כלום. טוב, בשורות טובות, אחי. בוא, דורון, עבד עלינו השיקור הזה, עבד עלינו, בוא נלך. אנחנו הולכים בשביל של הבית של הרב, השמש יוצא מהחדר של הרב, אומר לי, אדיר! קוראים לי רביד אדיר, אבל לא, קרא לי אדיר. אדיר! הרב אמר שתבוא בעוד שבוע. לא הבנתי, מה זה? מה זה עוד שבוע? למה לא עכשיו? תשמע, חמודי, זה מה שהרב אמר, אנחנו לא שואלים שאלות. אתה רוצה, תבוא, אתה לא רוצה, אתה תבוא. אני מסתכל על דורון, אומר לי, מה אכפת לך? מה זה מה אכפת לי? אני צריך ללכת למקווה. יום שישי, כמו פינגווין, 310 גילות, מה? אני מה, חכה ליום שישי, אני אשתגע? אומר לי, אל תגיד לאף אחד, תעשה בשקט, אף אחד לא ידע. מה אף אחד לא ידע? אני אתבע. אומר לי, מה אכפת לך, יאללה? מקסימום עבד עליך. אז מה, התקלחת במקווה. קהל קדוש, אני קם בבוקר, אם אני הייתי אומר את זה לאבא שלי, הוא היה תולה אותי על עץ. אני לא אומר לו, היה לנו לגסי. לא יודע אם יש לי פה את הרכב הזה, היה לנו לגסי. אני לוקח את הלגסי, הולך למקווה, ברחוב השופטים 12. לבלן קוראים אריה. לא רוצה להגיד שמות. בקיצור, אני נכנס למקווה, דופק בדלת. עכשיו אני לא הולך למקווה, אנחנו לא חסידים, לא כלום, אנחנו תימנים, נוטלים ידיים. דופק בדלת, אף אחד לא עונה, בדקתי אם זה פתוח, פתוח. נכנסתי, אני רואה את הבלן רדום. למה הוא אמר לי, תבוא לפני תפילת שחרית. עכשיו אצלנו התימנים מתפללים בשש, אז קמתי בחמש וחצי מהלחץ. אני מגיע לשם, אני רואה שהוא רדום, התחלתי להעיר אותו. התחלתי להשתער עד שהוא יקום. הוא קר, מסתכל עליי, אמר לי שלום, אמרתי לו שלום. אמרתי לו, תגיד לי מה עושים פה? אמר לי, סליחה? אמרתי לו, מה עושים פה? מה זה מה עושים פה? מתפשטים, נכנסים למים, מה עושים פה? אני יודע מה אני... מה אני רואה שאני לא יודע? עכשיו תרס, אני לא יודע. זה ברור ש... אבל תגיד לי כמה צריכים... לעשות. אמר לי, מה אתה שואל? לא הבנתי. אתה נכנס למים, ואז מה עושים אחרי שהם נכנסים? הוא תגיד, אתה נפלת מהירח? נכנסים למים, יוצאים, מתנגבים, הולכים הביתה. מה, ככה פעם אחת נכנסים ויוצאים? אתה רוצה את זה פעם אחת, אתה רוצה שלוש פעמים, אתה רוצה שבע. עכשיו, לא ידעתי, נכנסים למים, יוצאים החוצה מלא, ואז עוד פעם נכנסים למים. איך עושים? אף אחד לא הסביר לי. אמרתי לו, כל הגוף נכנסים ויוצא, אז הוא אמר לי, תגיד לי, אתה אף פעם לא טבעת במקווה? טבעתי כשהייתי קטן, אני לא זוכר מה היה, אז אם יצאנו, נראה לי, אז המקווה זה היה יותר בקטע של בריכה, כאילו שקופצים כל הילדים. בקיצור, קהל קדוש, הוא הסביר לי מה עושים,
לא, לא צריך לצאת כל הגוף, אתה יכול להוציא את הראש, להכניס את הראש. אמרתי, מגניב. אמרתי, כמה פעמים? אמר לי, יש כאלה עושים אחד, יש כאלה עושים שלוש, יש כאלה עושים שבע. אף אחד לא עושה 40? אני קיבלתי נקודה 40. אם אתה עושה 40? בסדר, אני עושה את זה, אני צריך, אני צריך 40. בבקשה. 12 שקל. 12 שקל? עכשיו, זה היה לפני 20 שנה, 12 שקל, זה... אמרתי, בהתחלה אמרתי, אתה יכול להראות לי את המים? אמר לי, בבקשה. אני פותח את הדלת, אני רואה שערות צפות. לא, אני לא טובל פה עכשיו, אני לא... אז הוא אומר לי, יש תאים פרטיים. אמרתי לו, זה גם עם הוגה למעלה? הוא אומר לי, מה הבעיה? הוא מביא לי רשת, אמר לי, תדוג. אמרתי לו, מה נעשה? כאילו, תציף, תפוס את השערות, לנקות ולהיכנס. אמרתי לו, אתה תדוג. אני לא טובל. הוא אומר לי, יש תאים פרטיים. אמרתי לו, וזה גם עם הוגה למעלה? אז הוא אמר לי, לא, זה נקי. אז אני רוצה את התאים הפרטיים. הוא אומר לי, זה עולה פי ארבע. תדאג, יש כסף. הוא פותח לי דלת, אני רואה מקווה, בית מלון, 5 כוכבים. אני רואה את החריצים של המצפות של הרצפה. אמרתי לו, פה אני טובל. אמר לי, פה, זה עולה 12 שקל. פי שלוש, פי ארבע, לא משנה. אמרתי, אין בעיה, אמרתי לו את הכסף. אמרתי לו, עכשיו אני צריך להיכנס. חשבתי כבר, מה יכול לקרות? אני מכניס את הכף רגל, הבנתי למה מקווה מחפר על כל החטאים. כפור כלבים! רק האגודה נכנסה והרגשתי כיפור. כל הגוף ייכנס, אני אמות. איך הזקנים נכנסים לפה בבוקר ולא מתים מהתקפת לב? ועוד אני צריך 40 פעם, זה רחמנה, זה גבלת, אתה גמור, תגיד קדש, וידוי. עשיתי ככה, יאי, רחמנה לסן. או, אין מצב. מה טוב, אני אקח תנופה. לקחתי תנופה, בום! קפאתי, העיניים שלי לא נסגרו, אבל אחרי 3-4 שניות, התרגלתי ו... הצלחתי לנשום. יצאתי החוצה, אני לא צוחק אתכם, הרגשתי שאני מינימום משה רבנו. מי רוצה ברכה? אם הייתה לי עבירה, היא מתה מכל. בדוק. יצאתי החוצה, עמדו לי הריסים. לא הרגשתי את האגודל שנהגתי ברכב, לא ידעתי אם אני לוחץ על הגז או לא. בקיצור, יצאתי החוצה, הגעתי הביתה, אבא שלי הסתכל עליי, הבין שקרה משהו לא בסדר, הוא לא ידע רק מה. אני מה קרה? כלום? כלום? והכל בסדר? עכשיו, כל זה נחמד. כל זה טוב ויפה. אתם יודעים מה מפחיד? עוד מעט יום שישי. שרדתי את ה-40, מה יהיה 310? אני כל השבוע מפחד מיום שישי. איך אני אעשה? מה אני אעשה? איך אני אעשה? יום שישי הגיע, הלכתי למקווה, אריה כבר מכיר אותי, זרקתי לו 12 שקל, זרק עליי את המפתחות, נכנסתי לתא הפרטי, והתחלתי לספור. 1, 2, 3, 4, 90, 100, 130. הגעתי בערך ל-150, פתאום אני שומע דפיקות בדלת. עכשיו, אני לא יודע, מותר לדבר שם, אסור לדבר. אם אני מדבר, אני פסול. מה יקרה? שלא יהיה תבילה לבטלה. אני שומע דפיקות בדלת. עכשיו, אני לא יודע אם מותר לדבר, מה, אני כבר טבעתי 150, אני משוגע, אני אדבר, אני ארוס את הכל. לפתוח דלת. תפתח בבקשה את הדלת. או, כאילו, עוד לא סיימתי. תפתח בבקשה את הדלת. הוא רואה שאני לא עונה, הוא מסכן דופק כבר כמה דקות. הלך, אמרתי, יופי. קיבל את זה בעבר. עכשיו נכנסתי לחץ. יו, שכחתי כמה תפילות עברתי. מה עושים עכשיו? מה פתאום ההתחלה? אתה יודע מה זה דרך כלל שם נשאר וחצי בפנים? תהיו, מה עושים? מכירים את זה שהם לא יודעים מה לעשות, הם לחוצים?
אני באותו רגע הסתכלתי לקדוש ברוך הוא ואמרתי, בלב, כי אולי אצור לדבר. ריבונו של עולם, המספר האחרון שאני זוכר זה 150. יהי רצון שיעלה לפניך כאילו טבלתי 150. עכשיו, אתם מכירים את האנשים האלה שאין להם כוח להגיד קריאת שמע של המיטה או ברכת המזון, עייפים, הולכים למיטה בלילה. הוא עייף, אין לו כוח. הוא רוצה להגיד שמע ישראל והוא נרדם. ריבונו של עולם, יהי רצון שיעלה לפניך כאילו אמרתי. אנשים כאלה יגיעו לשמיים, לבית דין של מעלה, יגידו שלום, אני רוצה להיכנס לגן עדן, יעמוד למנח, יהי רצון שיעלה לפניך כאילו נכנסת. בקיצור, קהל קדוש, אני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא יודע כמה אני, איזה מספר הגעתי, יהי רצון שבאמת יעלה לפניך כאילו אני ב-150. ואני ממשיך, 151, הגעתי ל-310. יצאתי החוצה כפו, אמרתי, זהו, גם תיקנתי את הגלגולים הקודמים, זהו, הכל מתוקן. אם הייתי בגלגול של כלב, של חתול, הכל מתוקן. איך שאני יוצא החוצה, מתחיל לצחוק עליי הבעל הבית. הבעלה, תגיד לי, מה עשית שם? סליחה, אני שואל אותך מה אתה עושה במקלחת, מה זה שאני אומר? כמה זמן אתה בפנים? סליחה. מה אתה רוצה? קיבלת 12 שקל. תגיד לי, אתה מזכיר את המקום לכל היום? אתה יודע שהרב קוק היה צריך לטבל בגללך, לא טבל? אמרתי, וואי, בטוח שאני פסול. סתם טבלתי 310. וואי, תגיד לי, מה עשית? סליחה, טבלתי. כמה טבלת? כל אחד והעניין שלו. אמר לי, אתה יכול להגיד לי בבקשה כמה טבלת? אמרתי לו, זה הכרחי? הוא אומר לי, כן, באמת, אני רוצה לדעת מה עשית, כמה טבלת. 310, תגיד לי מה, אתה מקובל? עכשיו התחלתי להרגיש ש... איזה פדיחה, בטח הוא צחק עליי. איזה, בטח, משהו לא בסדר פה. אתה תשמע, נשמה, קח את המפתחות, יותר לא תראה אותי כאן בלי נדר. אני הולך מפה, אני באתי לעשות... נראה לך שקמתי בבוקר, אמרתי, יו, בא לי לטבול 310. יאללה, בוא נצלול. אתה לא מבין שיש פה עניין? אז הוא אומר, תגיד, אתה נורמלי? מי אמר לך? הוא אומר לי, מי אמר לך לטבול 310? עכשיו, מה אני אגיד לו, שיקור בקמר שבא בסלי? יאשפז אותי. אמרתי לו, חלמתי חלום. בקיצור, אני מהעצבים, לקחתי את הרכב, נסעתי לבני ברק, דורון היה גר בבני ברק. הבאתי אותו איתי, נסעתי לרב יורם, לרב יונתן בקובזר, אמרתי, אני חייב לשמוע, הרב אמר, תבוא עוד שבוע, נכון? עבר שבוע, זהו, נגמר. באתי לשם, לעצבים. עכשיו, אתה צריך לרשום את השם שלך על הדלת ב-6 בבוקר, כדי שאולי יכניס אותך ב-10 בבוקר. רשמתי את השם שלי בשעה 7. וחיכינו שם איזה 4 שעות. עכשיו, אני בינתיים, זה צדיק גדול, יש לו הרבה חלוקה לנזקקים, עגבניות, מלפפונים, הרבה גמח. מחלק לעניים, כל הזמן מחלק לעניים, זה החיים שלו, כל החיים מחלק לעניים. בקיצור, קהל קדוש, אני ממיין ירקות, ממיין זה, בינתיים אני שואל אנשים, איך הגעתם לרב? מה זה? חבל לך על הזמן, הרב הזה יודע לך הכל, רנטגן. הוא אמר לי מהשמות של הבנים שלי, של הבן שלי, שזה בעיה רפואית בקליות, הוא אמר מהר ללכת לרופא, אמר לי הכל על עצמי, אמרתי, וואי, זה מפחיד. עכשיו, כולם מספרים לי דברים על הרב, אני אומר, וואו, מה זה? אליהו הנביא, השם ירחם. כל אחד מספר לי כמה הרב הזה גדול, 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 גדול. ואז פתאום מגיע התור שלי. רבי דדיר בן רבקה, כן, הרב יקבל אותך. תודה רבה באמת, 4 שעות. קופת חולים יותר מהר. אני מגיע לרב, עכשיו אמרתי לדורון, בוא איתי, בוא איתי, שאם אני אספר לו את הסיפור הזה, יחשוב שאני חולה נפש, בוא תעמוד, תגיד מה ראית, בוא. הוא עונה לי פה, אם הוא לא יאמין לך, תקרא לי. תשב פה בכניסה. נכנסתי לרב. הרב דיבר בטלפון. הרב מדבר בטלפון, כן, תן לו, תן לו, מה הם צריכים, מכונת כביסה? תן לו, מה, מקרר? תן לו, הם חלק, מוצרי חשמל בכמויות, לאברכים, נותן, נותן, נותן. באמת רוח הקודש גמור. ואז אני נכנסתי, ואני יושב, והרב מדבר בטלפון, זקן כזה ארוך, הרב מדבר בטלפון, פתאום מסתכל עליי, ועושה לי ככה.
עכשיו תבינו, אני שומע עליו סיפורי אימה, 4 שעות שאני ממהן ירקות וזה, אני שומע עליו סיפורים מפחידים, מלחיצים, 4 שעות. תחשוב, אותו בן אדם שהוא יודע עליך הכל, פתאום עושה לך כך. אמרתי, יואו, השם, מה הוא רואה? מה הוא רואה ומה זה תקופה? בקיצור, הוא סיים את הטלפון ואני, הנשימה שלי נעצרה. הוא סגר את הטלפון. אמר לי, נו, נו, מה יהיה? אמרתי, יהיה טוב, זאת השם, יהיה טוב. לא יודע מה אתה רואה. אמר לי, מה עם שידוך? עכשיו, אני לא אחד כזה חרדי שמדברים איתו בשפה של שידוך, אני רגדן. אומר לי, מה עם שידוך? אז זרמתי איתו, כי הייתי בישיבה, אני יודע את המושגים. אמרתי לו, עושים את ההשתדלות. אז הוא אומר לי, אתה חייב להפסיק לחשוב עליה. על מי? על נעמה מירושלים. מלח מים, שום בצל. כולם בעיר הזאת מחשפים? מה הולך פה? אני נבהלתי, באמת שנבהלתי. אז הוא אומר לי, אז ראיתי שהוא כבר רואה את הכל. אמרתי לו, אני כבר אגלה לו, אם הוא כבר רואה, בוא נגיד לו הכל. אמרתי לו, כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת, לא שמר לו נגיעה. הוא אומר לי, אני יודע. אתה יודע? כבוד הרב, אני רואה אותה בברכת המזון. אני רואה אותה בעל המחיה. אני רואה אותה בבורא נפשות. אני רואה את כל הנפשות שלה. היא כל הזמן מול העיניים שלי. הוא אומר, אני יודע, אני יודע. תקשיב, תתקשר אליה, תגיד לה שאתה מוכן להתחתן איתה אם היא תקבל על עצמה לחיות איתך בקדושה וטהרה, כאילו שמירת נגיעה וצניעות. תתקשר אליה ואל תדאג, היא תגיד לך לא. אז למה להתקשר? אומר לי, אתה צריך לשמוע את הלא, אתה חושב אולי כן, אתה צריך פשוט לשמוע אותה אומרת לא, ואז כי הרבה אנשים, הוא רואה מישהי והוא מדמיין, אולי כן, זה היא, זה היא, וזה, הוא צריך לשמוע, לא רוצה אותך, לא, לא! טוב, בסדר, מה? הוא אומר, אתה צריך לשמוע, לא. אמרתי, בסדר, יצאתי החוצה, עם שתי ידיים על הראש. דורון מסתכל עליי, אומר לי, מה קרה? אומר לי, אז אני אומר לו, אומר לי, התקשר לנעמה. הוא אומר לי, מה קשור נעמה? אתה באת בשביל המסטול מהקבר של הבבא סאלי. יואו, נכון, שכחתי מזה לגמרי. תחזור מהר, יש פה הרבה אנשים, אם אתה תפסיד את התור, הלך עליך. חזרתי חזרה לרב, פתחתי את הדלת, עוד פעם, בטלפון. אמרתי לו, כבוד הרב. אז הוא שם את הידיים על השפופרת, אמר לי, מה? כבוד הרב, אני באתי בשביל משהו אחר לגמרי. אמר לי, אדם גבוה, רזה, בקבר של הבבא סאלי, כל מה שאומר לך קדוש. רבותיי, מלח מים שום בצל, פחד מוות. אמרתי, אחרי שהוא אמר לי דבר כזה, אם אני לא חוזר בתשובה, אני משוגר. וכך חזרתי בתשובה. הגעתי הביתה, הדבר הראשון שעשיתי, מה הוצאתי מהבית? מי ינחש? טלוויזיה. אני הייתי חולה סרטים. היום לא צריך טלוויזיה, הוא הולך לשאול טלוויזיה בטלפון. אני הייתי רואה 8 שעות סרטים בטלוויזיה. פעם אחת ישבתי ודמיינתי איך אני נראה. דמיינתי שיש פה מצלמה, היא מצלמת אותי 8 שעות, ואני מול המחשב, ורק הפרצוף מתרבה אותי. אנחנו מול קופסה, שעות, גם בבית, מול הטלפון גם. תחשבו, אתה מול קופסה כל היום, אתה עושה עביתות, אם הפסקת חשמל, אתה מת, אם אתה עושה, אם תדבר. תחשבו, הפסקת חשמל שבוע, עכשיו מה קורה? חצי מהמדינה מתים. יואו, אחי, מה, אין לי, אחי, מה? איך אני אחי, אין לך שכמת עין, אחי? חצי מהמדינה תמות, אם יש לך הפסקת חשמל, רק מי שלומד תורה, את ליקנר. לא, כל השאר, עזוב בי, מה? קהל קדוש, אני הייתי משרת בצבא. אני כל בוקר טבעתי 40 טבילות. כל יום שישי 310 טבילות. כל יום התיקון הכללי.
אין דבר כזה לפספס. סימן שזה נכון. רבותיי, לא סיפרתי לאף אחד שלא יחשבו שאני משפחה שלי נורמלית, כיפה סרוגה, דתי לאומי, שלא יחשבו שאני אבל כל הזמן אני טובל במקווה. ואני מרגיש השגחה פרטית. עד שקיבלתי מילואים. אתם יודעים מה זה מילואים? לך לצבא, קח נשק, תהרוג ערבים. או תתאמן בלהרוג ערבים. לקחתי נשק, הלכתי, עכשיו פתאום אני קולט, יו. אני עשיתי שירות במילואים בתוך מדבר. אין מקווה. מה אני אעשה? אני אפספס את המבצע. תעשה כל יום ככה, תהיה לך אישה כזאת, ילדים כאלה, תהיה מזכה ערבים, תהיה זה. מה אני אעשה עכשיו? אין מקווה. קהל קדוש, אני הולך למילואים, הכל חול וחול, ואני אומר, ריבונו של עולם, מה אני אעשה? ואז נזכרתי שהבן איש חי אומר שמי שלא יכול, קראתי, למדתי, שמי שלא יכול לטבול במקווה, עושה נטילת ידיים עם כמה שמות קדושים, זה נחשב כאילו טבל במקווה. אמרתי, טוב, מה אני אעשה? אני אנוס, אנוס רחמנא פטרי. אני אנוס, אני לא יכול לטבול, אני אעשה נטילת ידיים. ועלה לי צער לפני בלב. עשינו את האימון, יורים, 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 טוב, הגיע, מצב שאתה צריך לישון. אני הולך לישון, טוב, מחר אין סיכוי שיש מקווה, אני בבסיס, עם כל... אין שחרור הביתה, אתה בבסיס. אני על מדים, הולך לישון, סוגר את השק שינה, אומר שמע ישראל שעל המיטה, כי הבטחתי שאני אגיד. פתאום אני שומע חייל, מבוגר, אומר, חבר'ה, להתראות, אני הולך הביתה. פתחתי את הריצ'ואט של השק שינה, ואת אתה הולך אחרי, אני גר פה באופקים. המילואים שלי היה בצאלים, אוגדת 380, אוגדת שריון. והוא גר באופקים, זה כמה דקות. הוא אומר, אני הולך הביתה לאופקים. איך עשבת שחרור? יש לי קומבין לבחים. עכשיו, מה אני אגיד לו? תזמין אותי לך הביתה? איך אני אגיד לו שאני רוצה לצאת מכאן כדי לדבור למקווה? איך אני אגיד לו? אמרתי, אח שלי, בוא רגע. מה? תשמע, יש מצב שאני יוצא איתך, אתה זורק אותי על הדשא באופקים, מחזיר אותי בבוקר? אמרו לי, למה? סיפור ארוך. אמרו לי, יש לי זמן, לא תספר לי בדרך. באמת? כן, אשריך. אמרתי, תודה רבה, השם. עליתי לרכב שלו, ואני נוסע איתו לכיוון אופקים, ואני מספר לו את הסיפור. על קצה המזלג, כן. סיפרתי את הסיפור, הוא התחיל לצחוק, אמרתי לו, אמרת לי שלא תצחק עליי. הוא התחיל לצחוק, הוא אומר לי, תקשיב, אלוהים אוהב אותך. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, נחכה, תראה. מגיעים אליו הביתה. בכל אופקים היה מספר בודד מאוד של מקוואות. אחד מהם מול הבית שלו. הוא אומר, תראה איך הקדוש ברוך הוא שלח אותי לעשות מילואים איתך, היה 8 אוהלים. הוא היחיד שקיבל שחרור באותו ערב. הוא היה מיטה לידי. מיטה לידי. הוא יכל ללכת בלי להגיד שלום אני הולך. הוא אמר שלום אני הולך, הוא הסכים שאני אבוא איתו. הוא לקח אותי טרמפ, הסכים שאני אבוא לישון בבית שלו, ומרוב שהוא התלהב מהסיפור, הוא בא לטבול איתי. בנפרד כאילו. רבותיי, הוא התחזק מהסיפור, טבעתי במקווה, והוא החזיר אותי בבוקר הביתה, אמרתי, תראה מה זה, מי שעושה רצון השם, הקדוש ברוך הוא דואג לו לטרמפ הלוך, טרמפ חזור, מי שעושה קבוע, אני עשיתי קבוע, לא פספסתי. קבוע, כל בוקר הבאים, דבילות קבוע, בלי לפספס. מי שעושה רצון השם קבוע, הקדוש ברוך הוא שומר עליו, דואג לו להשכחה פרטית. עוד סיפור. הייתי מכירים את גוש קטיף? שמעתם? התנתקות. הייתי בגוש קטיף. שומר. כל הזמן בעמדת שמירה, יושן. שומר, יושן. שומר, יושן. קהל קדוש. אני בגוש קטיף, שכחתי שאני צריך לטבול במקווה 310 טבילות. אתה יודע, מילואים, חברים, לחץ וזה, ישן קם, ישן קם, שוכף. פתאום אמרתי, יואו! לא טבלתי! עכשיו אכלתי אותה. השמירה שלי עכשיו זה 6 שעות רצוף לתוך שבת. אני לא יכול לטבול במקווה. אני לא יכול לטבול במקווה. מה אני עושה? קהל קדוש, התחלתי לבכות בעמדת שמירה. אמרתי, ריבונו של עולם, אף פעם לא פספסתי 310 טבילות לפני שבת. אני הולך לפספס עכשיו את ה-310 טבילות, מה אני עושה? אני לא מספיק, הדמעות לא מספיקות לצאת. ג'יפ, ג'יפ מגיע לעמדת שמירה שלי עם המפקד. יוצא לה... דווקא המפקד מסתכל לראות שאתה ער.
ממשיך. הוא יוצא מהג'יפ, נכנס אליי לעמדת שמירה. הוא אומר לי, מה שלומך חייל? תהיה בסדר. הוא אומר לי, הכל בסדר? הכל בסדר. נראה לי שאתה לא כל כך בסדר. עכשיו, לא ראיתי שהוא ראה את הדמעות, ניגבתי. אתה בטוח שהכל בסדר? אמרתי, כן, הכל בסדר. ואז פרסתי בבכי מולו. אמר לי, נדע, הרגשתי שלא משהו לא בסדר. ואז אומר לי, מה קרה, חמוד, מה קרה? סיפרתי לו את הסיפור. הוא התחזק, התרגש, נתן לי את המפתחות של הג'יפ! אמר לי, לך לטבול! אמרתי לו, אני לא מכיר אף אחד פה, איך אני אטבול פה במקווה, אני מכיר את גוש קטיף. אומר לי, לך לים. לים, אבל יש לי נשק. אומר, תעטוף אותו במגבת, תחפור בור בחוף, תשים בפנים, תכסה, תיכנס, תיקח אותו. אמרתי, ולא יבוא איזה ערבי, ייקח לי אותו? אל תדע, תסתכל שאף אחד לא מסתכל, תקבור אותו. טבלתי 310 טבילות בחוף של גוש קטיף. עכשיו, זה לוקח הרבה זמן, 310. אז אני אגלה לכם את השיטה. יום אחד אני יושב עם כל החבר'ה שישים לערב קריוקי, ואז אני כאילו זורק יציאה, תגידו, אתם מכירים את האנשים האלה שטובלים 310 טבילות ביום שישי? כי רוצים, לא כמעט, רק אני אעזרו לו שיש עוד אנשים. אמרו לי, אחי, ברור, מלא אנשים עושים את זה. באמת? אבל איך אפשר? זה לוקח שעות. נראה לך, מה אתה חושב, אנשים פריירים? אמרתי, מה זאת אומרת? הם מוציאים את היד. אמרתי, מה? הם עושים ככה עם היד. אמרתי, טוב, שיהיו בריאים, מה אני אגיד לך? יום שישי, אתה רואה אותי ככה. עכשיו, זה הבעיה, למה? אני לא יכול לדעת אם אני בפנים או בחוץ. רק אם יש רוח, אני מרגיש עם האצבע בחוץ. לא תמיד אתה מרגיש שאתה בפנים או בחוץ. אז אני פיתחתי שיטה חדשה. לופ. ככה אתה שומע, בלו, בלו, אז אתה יודע שיצאת. אז כל יום שישי הייתי עושה 40 טבילות רגיל, נכנס, יוצא, כי אם זה לא תופס, אז לפחות משהו יתפוס. אז אני עושה 40 טבילות רגיל, 33 טבילות בקר, בחם, ושבע, לא סיפרתי לך כאן המצחיק. יום אחד אני הולך למקווה, עכשיו אתם יודעים, אני טובל בקר, בתא הפרטי, קופה למוות, חוזר הביתה כל יום שישי כמו הייתי. יום אחד אני רואה איזה אחד בחור אשכנזי חמוד, יוצא החוצה מהמקווה, כולו אדום, בוער, יוצא ממנו עשן. אסור להסתכל, אבל... מה קורה שם? ואז אני אומר, מה הולך? איך יוצא לו עשן מהגוף? אני הנחתי שיש מים חמים. אמרתי לו, דוד, הכל בסדר? הוא אומר, כן. אתה כולך אדום? הוא אומר, נכון, המים הוא עשה חם חם היום. חם חם. איפה יש מים חם חם? אני אומר, אני כל הזמן טובל כבר כמה שנים, בכך ככה. איך יש חם חם? הוא מראה לי שיש תא עם מים חם חם. ואז הבנתי למה השערות צפות. בקיצור, מאז התחלתי לטבול, קפצתי ראש למיק וזה הפך להיות בריכה כל יום שישי, טענו. אבל לא התלמנתי על ה-310. תקשיבו עכשיו מה קרה, אז נראה יום שישי, התחלתי לעשות לופים, עם היד, לופ, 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 לופ. 40 רגיל, ואז כל השאר לופים ככה, אבל זה קשה, כי אני מכניס את הראש בפנים, אני סופר את 50, עד שאתה כבר לא יכול לג'וב. 10, 20, 30, 40. עכשיו, יום אחד קראתי באיזה ספר, אני חושב של רבי נחמן, אני לא יודע של מי, שככל שאדם נשאר הרבה זמן במים, זה טוב כי כל הערכות הרעות יוצאות ממנו. יום אחד אני הבנתי את הכוונה שלו, אבל אם אתה נשאר יותר מדי, גם הנשמה יכולה לצאת ממך. בקיצור, קהל קדוש, אחרי שאני טובל ככה הרבה זמן, טובל, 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 יום אחד אני הולך לשיעור בעיר יבנה, אני הולך לשיעור ביבנה, ואני שומע רב אחד גדול, מקובל, אומר, נותן שיעור תורה בקבלה הזה, אז הוא אומר, ויש אנשים שהולכים למקווה ועושים ככה עם האצבעות למעלה וחושבים שזה עוזר להם משהו. כן, יש כאלה. אז אומר, רבותיי, זה שטויות במצטוטים, זה לא עוזר לאף אחד שום דבר.
עכשיו אני כמה, 10 שנים לבד, 10 שנים אוכל תותים. מה זה שטויות במיץ תותים? מה, זה להרוג בן אדם ככה, אתה אומר דבר כזה, 310 במיץ תותים? ניגשתי אליו אחרי השיעור. אמרתי לו, כבוד הרב, מה שאמרת לגבי התותים, זה... בקיצור, אז הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, כבוד הרב, אני כבר כותב תותים הרבה שנים. הוא אומר לי, תפסיק. תפסיק? כאילו ככה, תפסיק, מילה אחת, הרסת לי 10 שנים, תפסיק. כבוד הרב, לוקח אחרית מילה, לוקח את כל האחרים. טוב. זה הקלה גדולה. יום שישי, באותו יום שישי לא טבלתי 310. טבלתי רק 40 ולא תשאלו את אשתי פה עד. באותו יום שישי, רבותיי, לא טבלתי 310 טבילות. אני מגיע הביתה, שבת קודש, אחרי 40 טבילות, זה לא אותה שבת. מגיע הביתה, בשבת קודש, ואני הולך לישון. שבת לפנות בוקר, כל הגוף שלי רועד. כל הגוף שלי רועד, ואני מזיע. אשתי מהלחץ מתעוררת, אומרת, רביד, רביד. אני אומר לה, מה? אומרת לי, אתה רועד, אתה מזיע, מה קרה? אני אומר לה, מי זה הסבא מכלם? אמרתי לי, מה? אמרתי לה, מי זה הסבא מכלם? אמרתי לי, הוא צדיק בטח. אמרתי, תקשיבי טוב, אני חלמתי חלום. אני הולך לישון, מגיע אליי בן אדם מבוגר, לוקח אותי, נכנס איתי לתוך מים 310 פעמים, ואומר לי, אני הסבא מכלם, אתה לא תפסיק לטבול 310 פעמים. אמרתי לה, בואי נבדוק עכשיו מי זה הסבא מכלם. אני לא הכרתי אותו, אני תימני, מכיר את הסבא מצנעה. הסבא מי? לא מכיר סבא מכלם. קהל קדוש, גיליתי שהוא באמת היה אחד מגדולי בעלי המוסר. קניתי את כל הספרים שלו מההתלהבות. שהוא בא לי בחלום, קניתי את כל הספרים שלו. וחזרתי לטבול, אבל במוצאי שבת הלכתי לאותו רב, יודע שיש לו קצת רוח הקודש. הלכתי אליו במוצאי שבת, הוא ישר ראה אותי, הרב ראה אותי, אמר לי, אני יודע, אני יודע, הכל בסדר. ראה אותי הרב, אמר לי, אני יודע, אתה בא אליך הסבא מכלם. כך אמר לי הרב הצדיק הזה. הוא יודע כמה דברים, הוא כבר אמר לי ולשתי כמה דברים שהוא לא אמור לדעת, אנחנו יודעים שיש לו ראייה. אז הוא אומר לי, תמשיך, אתה תחזור, תטבול רגיל, אתה מקרה מיוחד. וחזרתי לטבול, עד היום, כן, כבר כמה שנים ברוך השם, 310 טבילות, אין דבר כזה להפסיד. שהגעתי לוינה, אמרתי, וואי וואי, מקווה שיש פה מקווה. יש. לקחו אותי למחזיקי הדת. שם לא הבנתי מה קורה עם המקלחות, בדרך כלל נרגיל יש מים חמים, מים קרים, שם יש כפתור, אתה לוחץ, מה שיוצא יוצא. קיצור, לחצתי, אמרתי, וואו, שלא יצא קר, אז לקחתי תנופה. לחצתי, לא, הייתה בסדר. בקיצור, קהל קדוש, אני חזרתי בתשובה, ואני חייב להגיד לכם, שהתחילו להיות לי ניסים אחד לאחד. סייעתא דשמיא שלא ראיתי כדוגמתה. אם זה הסבא מכלם שבא אליי, אם זה הסבא מכלם שבא אליי, אם זה ניסים השגחה פרטית שראיתי שאי אפשר, כמו שאמרתי בגוש קטיף, בצבא, השגחה פרטית שאין כדוגמתה. אני אסיים בנס שקרה לי עם אבא שלי, ואני חושב שפה זה כבר יעשה את הכל. יש לי דוד, אח של אמא שלי, הוא סגור 30 שנה. ולפני שאני מגיע לדוד שלי, נספר לכם על אבא שלי. אני יכול רק להגיד לכם שאני מוסר שיעורים כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה. הרבה אנשים שאני מברך אותם רואים ישועות. כנראה לא בגלל הזכות שלי, בגלל זיכוי הרבים. הייתי אצל מוערוש בבית, הוא אמר לי באוזן, אם אתה תדע כמה גדולות הזכויות שלך, אתה לא תאמין. הוא אמר לי, הוא מצדיק יהרובים כתחויבים לא עולם ווייד. אומר לי, אם אני אגלה לך כמה הזכויות שלך גדולות בשמיים, אתה לא תאמין. יש לי, אני חושב, מעל 70 בחורים שיושבים בישיבות ולומדים תורה כל היום. אני לא לומד תורה כל היום. הם יושבים ולומדים תורה. יש לנו מעל 100 בנות ככה, כמדומני, מעל 100 בנות שהיו חילוניות והקימו בתים חרדים למופת. למדו במדרשות חרדיות. יש לי כבר נכדים.
יש לי, התלמידים שלי התחתנו ונולדו להם ילדים, יש לי המון המון נכדים. הייתי סנדק המון המון פעמים, לא אומר את זה כדי להשתחצן. אבל בגיל מאוד צעיר, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי למה שהרבה אנשים לא מספיקים. אני יועץ נישואים 14 שנים. אני מדריך חתנים, אשתי מדריכת כלות, כבר אין לי זמן לזה, כי אני עושה הרבה שיעורים, אין לי כבר זמן לזה. אני יכול להגיד לכם שיש לי השגחה פרטית בסייעתא דשמיא, זה שבאתי לפה והכל היה סייעתא דשמיא, מי שיעקב אחרינו באינטרנט, היינו בקברות צדיקים, בשוברים כל פעם קבר אחר, כל פעם נס, בכל קבר נס. סיפרתי לכם כבר נס אחד שהיה, שאני לקחתי חתן לבבא סאלי לעשות לו שבע ברכות ולא היה לי כסף לתת לו, באו 180 איש, לא היה לי כסף לתת לו. מתקשר אליי בן אדם מהקבר של בבא סאלי, אומר אני רוצה לתרום לך 30,000 שקל. 30,000 שקל, לא האמנתי מילה שיוצאת לו מהפה. ואחר כך שאלתי, הוא תרם לי הכל, הוא תרם לי, אמרתי איך הגעת אליי, ואז הוא לא סיפר לי את כל הסיפור, מי שרוצה יכול לכתוב באינטרנט, נס בקבר של בבא סאלי, לראות את הכל מצולם, אני לא ממציא. ואני אמרתי לו, איך הגעת אליי? הוא אומר לי, יש צדיק אחד, קוראים לו הרב הכהן. הוא נמצא בקבר של בניהו בן יהוידע. הוא אמר לי, בניהו בן יהוידע נגלה אליי ואמר לי שיש רב, קוראים לו הרב רביד נגר ברחובות. הוא יבוא לנתיבות עם 3 אוטובוסים, תתרום לו את הסעודה. ככה אמר, הוא ככה אומר לו. בניהו בן יהוידע, אתם יודעים איזה בניהו? אני לא האמנתי לו, אם אולי תורם את הכסף, מי היה מאמין לו? אם אתה תורם את הכסף, מה אכפת לי שהתגלה לך אליהו נביא, תן את הכסף. מה אכפת לי מי התגלה לך, אתה עם החלומות שלך, העיקר שתביא לי את הכסף. ועוד נס, ועוד השגחה, ועוד נס, לקחתי קרוב ל-200 בחורים, רציתי להגיע לקבר של אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, מערת המכפלה, אחר כך לקבר רחל. סגרו את הקבר, לא נתנו לי, התפללתי, בכיתי, פתחו לנו את הקבר 45 דקות רק לקבוצה שלי נגד הטבע. יש שם 20 חיילים, אי אפשר להאריך את מערת המכפלה, כי זה זמן של ערבים, ואתה גם צריך לבקש רשות מכל החיילים. בכיתי, נתנו לי, פתחו לי את הקבר ל-45 דקות, אומר לי, לא קרה דבר כזה בהיסטוריה, הבן אדם. אמרתי, אברהם, יצחק ויעקב, תעזרו לי, יש לי פה 200 אנשים, אני לא ידעתי שהקבר סגור. כתוב באינטרנט, עד 10 פתוח. אז אמר לי, אחראי, זה שעון קיץ. שעון חורף זה פתוח עד 9. אמרתי, מה נעשה עם 200 איש? מצטער, אדוני. אני לא יכול להגיד ל-20 חיילים להישאר עוד שעה, אף אחד לא יסכים. בכיתי, כולם הסכימו, נשארו, פתחו לנו את הקבר של אברהם, יצחק ויעקב. קבר רחל אמנו, זרקו אותי מהקבר, קיבלתי 200 איש, זרקו אותי החוצה. תגיד לי, מה אתה חושב שבאת לאולם אירועים? מה אתה חושב את עצמך? יצאתי החוצה, אמרתי, הכל בסדר. רקעתי בחוץ בגשם עם 200 תלמידים שלי. רקעתי בחוץ בגשם, כל האנשים של הקבר יצאו החוצה, רקדו איתנו. זה שזרק אותי, בא, רקדתי במעגל, אמר לי, סליחה. השגחות פרטיות, אני לא יכול להסביר לכם. השגחה פרטית. אם היה לי זמן, הייתי עושה לכם סימפוזיון, לא רוצה לי כבר מאוחר, אני לא יודע, יש לכם לימודים מחר, מה קורה איתכם מחר. אני רק אתן לכם ברכה, אני אסיים, אספר סיפור על אבא שלי ואני אסיים. אבא שלי קיבל את מחלת הסרטן, לא עליכם. ואני כל החיים רק מזכה את הרבי משתדל. בהתחלה, תראו לך גלגל חוזר בעולם, אתה עושה למישהו טוב, יחזר לך פי אלף. בהתחלה, רבותיי, אני מנהל קייטנות, הייתי מנהל קייטנה של 300 ילדים. 300 ילדים זה אומר 6 אוטובוסים, אתה רוצה לסופרלנד, לספארי, לכל מיני מקומות בארץ. 6 אוטובוסים על הגב שלי, אחריות. כשאנשים נרשמים לקייטנה, קייטנה עולה 1,000 שקל. בא אליי מישהי עם 3 ילדים בוכה, אין לי 3,000 שקל. טוב, תביא לי 900. אין לי 900 שקל. טוב, תביא לי 800. אין לי 800 שקל. כמה יש? 400. אני אפסיד עלייך וגם... לא, מה פתאום, לא. תרשמי, יש פה קייטנה ב-500 שקל. זה קייטנה יוקרתית, זה אוכל, זה אטרקציות, יציאה, זה מדריכים, זה משהו יוקרתי, פנסי. יש פה קייטנה ב-500. הם רוצים רק אצלך. בכתה, עשיתי להנחה. 500 שקל, משהו כזה. היא אומרת לי, השם ישלם לך, אל תדאג, השם יחזיר לך, וכו' וכו'. כמה שנים אחרי, אבא שלי קיבל חיידק טורף, התחיל לאכול לו את העצמות. סטרפטוקוק זה נקרא, אני רואה. לקחנו אותו לבית חולים, בית הרפואה. במחלקה שהוא היה צריך להיות, מי האחות ראשית? אותה אישה שלא היה לה כסף, למדה רפואה, נהייתה אחות ראשית, אחראית על כל המחלקה. אמרתי, מה אתה עושה פה?
אותי לאבא שלי, גילו לו חיידק טורף. היא אומרת לי, מעכשיו זה אבא שלי. דאגה לו, תראו מה זה גלגל חוזר בעולם. חיידק טורף זה קטלני, זה מוות, חס ושלום עליכם. תראו רבותיי, מה זה גלגל חוזר בעולם. היא טיפלה באבא שלי, הכניסו את אבא שלי לחדר ניתוח. הכניסו את אבא שלי לחדר ניתוח, הרופא באמצע הניתוח, המנתח יוצא החוצה ואמר, מי זה משפחת נדר? הרמנו את הידיים. הוא לא דתי, קוראים לו דוקטור סגיב. אמר, לקרוא תהילים. מה? אם בחור חילוני אומר לך לקרוא תהילים, אתה יודע שהמצב? מצב על הפנים. החלתי לפקוט, לקרוא תהילים, לפקוט, לקרוא תהילים. והשאירו את אבא שלי בחדר התאוששות, ונתנו לכל המשפחה להיכנס. בדרך כלל נותנים לבן אדם אחד, נשים כפפות, נשים כובע גרב כזה על הראש, ונותנים שקיות על הרגליים, אתה נכנס, אבל רק בן אדם אחד כל פעם, אחרי הניתוח. לאבא שלי נתנו לכל המשפחה להיכנס, ולא הבנתי למה. רק אחר כך הרופאים גילו לי שהניתוח לא הצליח, והם היו בטוחים שהוא הולך למות באותו ערב. אז הם נתנו לכל המשפחה להיכנס כדי... כאילו להיפרד. הם לא אמרו לנו, כי יש סיכוי אחד מתוך 100 שיצליח. אבל 90%. ככה הם החליטו ביניהם, טוב, תתנו למשפחה כולם, אל תעשו להם בלגן, שכולם יכנסו, ידברו איתו, למה זה פה, הוא נגמר. והוא חי. אני אמרתי לו, אבא, בבקשה, בוא נגיד קריאת שמה שעל המיטה כל לילה. התחלתי להגיד איתו קריאת שמה שעל המיטה כל לילה. הרופאים אמרו לו, אחרי שראו שהוא שרד את הניתוח, אתה צריך להישאר פה 6 חודשים להשגחה, כי הניתוח לא... 6 חודשים אתה תישאר פה להשגחה. אמרתי איתו כל לילה קריאת שמה בדמעות, עם בכי. אחרי 12 ימים, 12 יום, החיידק של אבא שלי קיבל חיידק. באמת. אני הבנתי מה זה כוח של קריאת שמה. אני הבנתי מה זה סייעתא דשמיא. אנשים שאין להם ילדים, נתנו להם עצה, בירכנו אותם, נכנסו להיריון, סיפרתי את זה בשבת, אני לא יכול לעזוב במורחה ממש. תבינו רבותיי, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא ועושה קבוע מצווה במסירות נפש, הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותו ויש לו השגחות פרטיות, ואשתי תספר לכם, יש הרבה דברים שבכלל לא סיפרתי לכם, אסור לי לספר לכם על השפתיים. אבל לא סתם אני פה. ולא סתם יש סייעתא דשמיא, ולא סתם יש פייסבוק עם 100,000 עוקבים, ואינטרנט עם 8 מיליון צפיות. לא בגלל שאני חכם גדול, אני אדם פשוט, נכון, למדתי גמרא, נכון, יש לי, למדתי קצת, אני לא טיפש, לא חזרתי בתשובה ונהייתי עכשיו בבא, לא. אני למדתי. למדתי בישיבה, למדתי בכולל, אני מוסמך לחתן, זוגות, אני לא טיפש, למדתי. אבל לא כמו באמת אנשים שיושבים ולומדים. מי שהקודש ברוך הוא רוצה, הוא נותן סייעתא דשמיא. ויש סייעתא דשמיא גדולה. עכשיו, בגלל שהקשבתם יפה, אני רוצה לברך אתכם מכוח חודש אדר. אנחנו נמצאים באדר ב', מעל המזל, לא שולט באדר חודש הזה, לא שולט כישוף, לא שולט בחודש הזה עין רעה. אני חושב כמעט ואין קבר של צדיקים בארץ שלא הייתי בו. גם היינו פה בחתם סופר, אני אוהב לקחת הרבה הרבה נערים, ברוך השם, בזכות רונן, בזכות קהילת שערי עובדיה, לקחנו הרבה הרבה נערים, ועשינו שם תיקון גדול. אני שומע צדיק בקלטות. יודעים מה זה טייפ? יודעים מה זה טייפ? יש צדיק שקוראים לו מורי חיים סינואני, שמעתם את השם שלו? הוא כמו שאצל המרוקאים יש בבא סאלי, אצל התימנים יש מורי חיים סינואני. יש כאן ספר שנקרא אהבת חיים, כתב אותו חכם מנחם מנשה. הוא היה בתקופה של מורי חיים סינואני. מורי חיים סינואני זה קודש קודשים, זה ברמה הכי גבוהה שאתם יכולים להכיר. אז אני לומד, שומע קלטות של התלמיד שלו שקיבל תורה במסירה. לא כל אחד יכול לקבל תורה, הוא קיבל תורה במסירה. אני שומע סודות שאי אפשר לדמיין בכלל. אני מכיר בן אדם ש... אחידה הקדוש, בא אליו ומלמד אותו תורה בלילה. אני מכיר בן אדם גר בירושלים, יש לו מגיד. אני הייתי קשור הרבה הרבה לרבנים גדולים, חלק אני יכול לספר, חלק אני לא יכול לספר, עם סייעתא דשמיא שאתם לא מאמינים. ואני יכול להגיד לכם שמי שהולך בדרך השם,
יעשה רצון השם באמת, בתמימות, בפשטות, תפילות, צניעות, שבת, יחבר בתפילה, תהיה לו סייעת הנשמיה והשגחה פרטית שלה כדוגמתה. קהל קדוש מאוחר לראות, אני מחר, יש לי טיסה בבוקר. אני גם ככה עומד פה אחרי שכל היום אני הולך 6 שעות. בדרך כלל בסיפור חיי מי שאני משתולל, קופץ, היום אני הייתי גמור, אמרתי לשתי, אני אספיק לנוח, אני לא אספיק לנוח, אמרתי, לא תספיק לנוח. שמתי את הראש 10 דקות ככה, אחרי 6 שעות שאני רק הולך עם רפאל. ואני היום הייתי גמור. בגלל זה אתם בטח הרגשתם שאני קצת קשה לי. אבל שמעתם פה מספיק. קיבלתם הרבה חומר למחשבה. לעשות מצוות בהתמדה. להיות תמים תהיה עם השם אלוקיך. קריאת שמה שעה למיטה. לעשות רצון השם. אני אגיד לכם עוד סוד אחד שאמר לי הצדיק בקבע של בבא סאלי. אמר לי הצדיק בקבע של בבא סאלי, כל עבירה שלא תחזור עליה, נמחק. ולא יזכירו לך אותה גם בבית דין של מעלה. אתה עשית עבירה חמורה מאוד. עשית תשובה, מה שאמרתי לכם, קריאת שמה של המיטה. לא תחזור על העבירה, נמחק. אבל איך אפשר למחוק? יש סוד, חלק קוראים לזה תענית הרעבה, אז כל מיני סודות, איך למחוק עבירות. אתם אוכלים עכשיו אוכל, תעצרו, אחרי שאכלת שיעור, תעצור. תגיד פרק תהילים. אח של אמא שלי שהוא 30 שנה סגור, הוא נוהג לעצור ולהגיד, ואף על פי שאכלנו ושתינו, חורבן ביתך הגדול והקדוש לא שכחנו, אל תשכחנו לעד ואל תזנחנו לנצח, כן מלך גדול וקדוש אתה, אומר פרק תהילים וחוזר לכל. זה נחשב לאדם כאילו צם יום שלם. אתה עצרת כמה שניות, אמרת פרק תהילים, גם כתוב שמי שמזכיר את ירושלים על השולחן שלו, כאילו בנה אחד מחורבות ירושלים. אז גם הזכרת את ירושלים, גם אמרת פרק תהילים, נחשב לך כאילו צמת. כך אדם מחפר על החטאים שלו על ידי תשובה ומעשים טובים, ולא על ידי איסורים וחולים רעים. אני רוצה לברך אתכם באמת מעומק הלב. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה. ואני מוכן להתחייב לכם, אם יש פה בן אדם שיהיה מוכן להגיד, אני שומר שבת, אני שומר נגיעה, אני הולך למקווה יום שישי, איזה קבלה שירצה, אם יש אחד כזה, אין לי זמן את האמת, אז אם יש אחד, שניים, שלושה, אני מוכן לברך, מעומק הלב, שיהיה להם ניסים מעל הטבע. אם יש איזה אחד שמוכן להתחזק ולקבל על עצמו איזה קבלה רצינית, או שמירת נגיעה, או שמירת עיניים, או שמירת שבת, או מקווה, או קריאת שמע שעל המיטה קבוע, כל אחד, אם יש קבלה אחת שרוצה לעשות קידוש שם שמיים, אחד שיקבל קבלה, אני אברך אותו, ואני רוצה שכל הקהל יגיד אמן חזק, עכשיו אנחנו בחודש אדר, יהיה לו ברכה עד בלי די. יותר מזה אני אגיד לכם, היום לקחו אותי לטיול בווינה, הייתי אצל כל הקברות צדיקים פה בווינה, יש צדיקים שנפטרו ביוזיין באדר, כמו פחד יצחק, יוזיין באדר, הוא נפטר. בחתונה שלו היה 250 אדמורים ו-50 אלף חסידים. והיינו גם אצל האדמור מרבי ישראל מצ'ורטקוב. הייתי, בכל הקברים הייתי, וקשבתי לנין של החף יצחיים, הוא חבר שלי, הנין של החף יצחיים, אמרתי לו, רב ישראל, ישראל מאיר, קוראים לו ישראל מאיר, כי הוא נולד בתאריך שבו נפטר החפץ חיים. אמרתי לו, רב ישראל מאיר, ישראל מאיר, זקס. אמרנו, מי זה האדמור מצ'ורצ'קוב? התחיל להגיד לי את הסיפורים עליו, ואני הקלטתי סרטון, שלחנו ל-50,000 איש. מי זה פחד יצחוק? התחיל לספר לי סיפורים, הקלטתי סרטון, שלחנו ל-50,000 איש. ככה עברתי צדיק צדיק, החתם סופר. למדתי מי זה החתם סופר? סיפור, 50,000 איש. הייתי היום בעשרות קברות צדיקים, היום רק. אז יהיה כוח לברכה מכוח כל הצדיקים. וגם אנחנו טובלים במקווה, מתפללים במניין, עושים הכל בקדושה וטהרה, אז הברכה תצא בסייעתא דשמיא, והשלושה הראשונים שיהיו מוכנים לקבל איזה קבלה לכבוד השם יתברך, אני אברך אותם מעומק הלב, אם יהיה כאלה בכלל. אני אברך אותם מעומק הלב, וכולם יגידו אמן, יהיה קידוש בשמיים. יש מישהו שמוכן לקבל קבלה, שמירת שבת, להתחזק באיזה משהו, אנחנו נברך אותו? מה השם שלך צדיק? משה חי בן יוסף. איך? סגי משה. סגי משה חי בן יוסף. מה אתה מקבל על עצמך צדיק? קריאת שמע שעל המיטה כל לילה בכוונה. אי רצון מלפני אבינו שבשמיים. שיחפר לך על כל החטאים, על ידי תשובה ומעשים טובים, ולא על ידי איסורים וחולאים רעים, ואתה וכל בני משפחתך, אני אעשה לך ברכה כי אתה אחד היחיד שהצביע. אתה תקבל את הכוח של כל הברכות של כולם, אף אחד לא רצה, אתה תרוויח.
כלל הברכות הכתובות בתורה, במשנה, בהגדה ובזוהר הקדוש, יהי רצון שכולם יחולו על ראשך ועל כל בני משפחתך, ויקוים בך ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום, ואל שדי ייתן לך רחמים, רווק, ותזכה לקלה, כשרה, נאה וחסודה, יפה יפייה, ותקים בית נאמן בישראל בקדושה וטהרה עם ילדים צדיקים, תגידו אמן! אמן! רווק, אתה זכית בפרייס. קבלה? שם ושם האמא. אתה יודע מה? תקשיבו, כתוב, מי שמזכה את הרבים, נכנס ב-70 עולמות שאף בריאה לא נכנסת. אין לך מעלה יותר גדולה מזו בעולם הזה. שלמה המלך אומר, לוקח נפשות, חכם. מי זה חכם? מי שלוקח נפשות. למה? עכשיו אני אחזר אתכם בתשובה. הוא קיבל שבת, הוא קריאת שמע, לא פה, פה אתם עייפים, כבר מאוחר. אבל כל הארץ כל יום אני עושה, כמעט כל יום. הרבה אנשים מתחזקים, אז כל המצוות שהם עושים אני עושה. אני בבוקר לא מניח תפילין אחד, אני מניח 200,000 תפילין כל בוקר. לפחות. אני לא שם ציצית אחד. אני יש לי 100,000 ציציות. אני יודעים כמה ציציות אני זרקתי וחילקתי לאנשים. אני לא לומד תורה שעה אחת ביום. אני יש לי אלפי שעות, תלמידים שלי יושבים לומדים תורה כל היום. באינטרנט שעות של תורה מפוצות. דברי תורה באינטרנט שעות על גבי שעות. אני לא אומר את זה כדי להשתחצן. אני לא מקבל מכם כסף. אני לא עושה פה התרמה והוראות קבע. אני אומר את זה שתבינו שיש כוח לברכה. שתאמינו שברכה של זיכוי הרבים זה לא ברכה של אדם רגיל. ובפרט ביום הקדוש הזה, בחודש אדר, אתם יודעים מי נפטר היום? אחידה הקדוש. רבי חיים יוסף דוד אזולאי. קודש קודשים הוא נפטר היום. אז מי שיקבל ברכה, קודם כל אני רוצה שכל הדברים יהיו גם לעילוי נשמת, לכבוד, סליחה, צדיקי אומרים לכבוד. לכבוד אחידה הקדוש, זכותו תגיד באדון אמן. שם ושם האמא. יניב בן יוסף ואוסנת. יניב בן יוסף ואוסנת, מה אתה מקבל? לפני קריאת שמע ללמוד משהו קטן. ללמוד לפני קריאת שמע בשכר זה שזכות הלימוד תגן בעדך, כמו שאתה מוסיף בלימוד, יוסיפו לך בריאות, הצלחה, פרנסה ושפע, כלל הברכות הכתובות בתורה, במשנה, בהגדה ובזוהר הקדוש יחולו על ראשך ועל ראש כל בני משפחתך, תבקש בקשה. בקש שיהיו תלמידים, שהיו הילדים, שיהיה להם יראת שמיים. שהילדים שלך, אבל אני רוצה אמן חזק, וגם זכות אחידה, אחידה אנחנו מבקשים עכשיו, לזכות כל הצדיקים שהייתי אצלהם היום, שהילדים שלך יהיו תלמידי חכמים, יראי שמיים, בעלי ענווה, תגידו אמן! אמן! אתה הרווחת, מה שאף אחד לא רצה, אתה קיבלת מתנה. הם לא יודעים עדיין מה זה כוח. אתה קיבלת מתנה. אתה רוצה מתנה? בוא. עוד מישהו רוצה לקבל קבלה, שם ושם האמא הצדיקה. מה השם שלה? איך? עינת. עינת בת? רחל. מה היא מקבלת? רחל במקרה המיטה, שמע ישראל. שמע ישראל של המיטה כל לילה בלי נדר. בעזרת השם מסחר זה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותה להצלחה בלימודים, לרפואה שלמה, כלל הברכות הכתובות בתורה, במשנה, בהגדה ובזוהר הקדוש, יחולו על ראשך ויקוים בכם ואתם שלום ובתכם שלום. וכל אשר לכם שלום, זכות כל הצדיקים תגן בעדכם, יהיה לכם בשורות טובות, והכל יתהפך לטובה, תגידו אמן! אמן! ראית כמה אמן, כל אמן זה מלאך. אגב, ישבנו פה לפחות 4 שעות. לא. 3 שעות. יש כאן, היה כאן בהתחלה 50-60 איש, אז כל אחד נחשב לו כאילו יוצא החוצה, תעשו 3 שעות כפול 60, כמה זה? 180. כל אחד יוצא החוצה מפה עם 180 שעות של תורה. כל אחד פה, כתוב, זה לא אני אומר, זה רבי חזקיהו מדילי, בעל השדה חמד, כך הוא כותב, מצווה שעושים אותה הרבה בני אדם בשותפות, כל אחד נוטל שכר, כאילו עשאה כולה לבדו. הבטחה, אני לא התחתנתי הרבה שנים, הלכתי לרב, אמרתי, כבוד הרב, אני כבר בן 28, אני כבר אלתר בוחו, אני זקן. הוא אומר לי, מה? תלך לקבר של רבי יונתן בן עוזיאל, תסיים את כל התהילים 3 פעמים, תוך 3 חודשים אתה מתחת לחופה. מה? למה רק עכשיו אתה אומר לי? קיצור, הלכתי לשם, קראתי את כל התהילים בדמעות, בצעקות, פעם אחת, אי אפשר 3 פעמים, זה גבל, תערוך. איך אפשר 3 פעמים את כל התהילים? אי אפשר, אין סיכוי בעולם. קראתי פעם אחת בדמעות, חזרתי לרב ותראו, רב, נגמר לי הכל, סיימתי את כל הספר ובחיתי כל הספר, אני בוכה. אמרתי, 3 פעמים? איך אפשר 3 פעמים בעולם? פעם אחת. הוא עושה לי ככה, איי, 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 איי
אז מה נעשים כבוד הרב? אז אני אשלח איתך שתי תלמידים, הם השגיחו עליך שלא תירדם. לא נרדמתי, אי אפשר! אל תדאג, אשלח איתך תלמידים, אתה תסיים שלוש פעמים. הוא שלח איתי שני תלמידים, והגעתי לשם, סיימנו ספר תהילים אחד, זה נרדם, זה נרדם, אני סיימתי ספר וחצי. השומרים שלי נרדמו, אם השם לא ישמור, עיר ישב שקד שומר. הלכתי לרב, כבוד הרב, השומרים נרדמו. הוא אומר לי, מה? כן. אבל סיימת ספר תהילים? כן. וגם הם סיימו ספר, כן. אז אומר לי, אז אפשר לסמוך על רבי חזקיהו מדיני, בעל השדה חמד, שמצווה שעשו אותה הרבה בני אדם בשותפות, כל אחד נותן שכר כאילו עשה כולה לבדו. אמרתי, הרב, בטוח? זה יתפוס? אמר, לא יודע, בוא נראה אם תתחתן בשלושה חודשים הקרובים. ואתם חושבים שהתחתנתי או לא? כן, אני אשתי. באותה שלושה חודשים התחתנתי ברוך השם. איפה היינו? באתי מכה. איפה היינו? קבלות. עוד משהו קטן? מצחיק. הייתי ב... כן, אני יודע. היינו בשבועות אצל הרב שלי. ואני לא ידעתי ש... פעם ראשונה שאני אצלו. לא ידעתי ש... כל הלילה אתה לומד תורה כל הלילה. מה עושים בבוקר? הולכים לישון. כל הלילה אני לומד תורה כל הלילה, והרב יודע שאני, יש לי כוח של זיכוי הרבים, אומר לי, לך תחזק אותם, תחזק אותם, לך לשם, כבוד הרב, אני לא אלמד, הכל בסדר, תן להם שיעור, כל הלילה רק שיעור. סיימתי, אני כבר גמור, אני כבר הולך בזיגזג, אמרו, יאללה, ארוחת בוקר, ארוחת יום טוב. זה חייב. טוב, אכלנו ארוחה, מה אחרי ארוחה? מי שאוכל חמין, חד מיטה. בקיצור, אני הולך למיטה, מוריד את הנעליים, מתארגן, לובש פיג'מה, הולך לישון. עכשיו, אני מזכה הרבים, אני מעביר שיעורי תורה. באים אליי תלמידים, רב נגר, אני עייף, מה, אתה הולך לישון? סליחה? אתה הולך לישון? שבועות, יום פטירת דוד המלך עליו השלום. נו? הרב אמר שתבוא לבית מדרוש. איזה בית מדרוש? לומדים כולם. תגיד, אתם השתגעתם? אני רוצה לישון. לא כל הלילה אני ישן, אני ער. הרב אמר שמסיימים את התהילים ואז הולכים לישון. מה? שלוש שעות לסיים את התהילים? אתם נורמלים, אתם לא נורמלים, אין סיכוי. הרב אמר שאם אתה לא תבוא, אנחנו נעיר אותך. תגיד לו שאהבתם אותי ונרדמתי בחזרה. בקיצור, אני לא אעריך, לקחו אותי בכוח לשם. תעזבו אותי, זה כפייה דתית. הגעתי לשם ואמרתי, אני חייב לראות מה קורה בבית מדרש. אני רואה 70 אברכים קוראים את התהילים. אתם מה זה? על איזה סוללות אתם עובדים? איזה בטריה יש לכם? ואז אמרתי, טוב, אם כולם מצליחים, רק אני לא. אני גם אצליח. פתח את העיניים. התחלתי לקרוא. אשרי האיש. אשר לא הלך לישון. קראתי את התהילים, אני קורא, תוך...